המוטורית, עונה חדשה, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. פינה ודזהו, בצד השני קרסון עם בצ'ב, ניקולוב, בוצ'יצה ואוברד טומיץ', והמצ'אפ שאתה בחרת לנו, שי, דזהו מול טומיץ'. אוקיי, טומיץ' הוא שחקן מאוד מעניין וחשוב בקבוצה הבולגרית, הביג גאי של העמדה מספר 5, יכול לזרוק מעט מבחוץ, אבל שחקן פוסט-אפ, אמנם שחקן פוסט-אפ חד גוני, כלומר, ילך כמעט תמיד על כתף שמאל עם יד ימין, עם חצי הוק שוט כזה, אבל הולכים אליו מוקדם, וחולון תרצה להימנע מעבירות, בין היתר ראינו את השינויים בחמישייה כדי גם להיות אגרסיבי להימנע מעבירות, ראינו דזהו במהלך מאוד אגרסיבי שלשום, עדיין זה לא דזהו של התקופה הכי טובה בחולון, חולון יודעת שכאשר הכדורים עוברים דרכו, גם עם הגב לסל, במיוחד עם הפנים לסל, זה מבוא להתקפה אסתטית ומצליחה. שלישת השופטים שתנהל את הערב הזה, מצד שמאל של התמונה, זהו אופר מנהיים. היו לא מעט טענות כלפי השופטים, בעיקר על מה שראינו ברבע הראשון, קצת אובר קולינג, וגם שריקות שלא בהכרח היו, אבל אני חושב שהערב, אם אני מקבל, כבר ידעו לקח ממה שראינו במשחק ההוא. כן, אוקיי, הסביר לנו שיש טריקס לפני המשחק, שרגילים לשרוק קצת שונה במשחקים של הקבוצות הבלקניות, ושרוקים טיפה יותר קרוב. מה שהיה, נשכח מזה, מתחילים חדש. מתחילים חדש, הפועל חולון בצהוב, פלובדיב בשחור. פלובדיב הגיע לחצי גמר, פלייאוף הליגה הבולגרית, תיפתח כשהיא תחזור מהליגה הבלקנית. הפועל חולון, היא הייתה בגמר גביע ווינר והפסידה, הייתה בחצי גמר גביע המדינה, גם כן הפסידה, מנסה להוסיף לעצמה תואר רביעי בהיסטוריה של המועדון. יש לה אליפות אחת, שני גביעים, עכשיו היא רוצה גם את הליגה הבלקנית. וזהו, מול טומיץ', לכדור הראשון כאן, באחד טוטו חולון, הקהל נותן את האווירה, שהשחקנים עכשיו יראו את ההצגה על הפרקט. כדור ראשון, זה לפועל חולון, טיירוס מגיע, אחרי הופעה לא כל כך טובה בחצי הגמר. שש נקודות בכל מול גלבוע. ופלובדיב מנסה לאתגר מיד עם הגנה אזורית, סיסטינה לא מחכה יותר מדי ומרים את הזריקה. באמת, חמישייה מאוד מעניינת של חולון עם שני הביג גייז שלה ביחד, כשראינו שבחצי הגמר הביג גייז היה משמעותי, בכלל היה איזה ימייז. הנה טומיץ' עכשיו, בוצ'יצה, הקרואטי, נימה לטומיץ', קצת חזק מדי הכדור הזה, והולך לאיבוד. ראית איזה חצי חיוך אצל סיסטינה, שמסתכל על דדס ואומר לו, היי, אני מכיר את התרגיל הזה, כנראה ראינו אותו לפני המשחק, וחילוף כזה רחוק מהחלש מאוד בחצי הגמר. הנה קרסון בתוך הסל, מוציא החוצה, בוצ'יצה, לשלשה מהפינה. אוקיי, בדיוק על זה דיברנו, מעמדה מספר 4, נמצא רוב הזמן מחוץ לקשת 3 הנקודות, האחוזים שלו לא מדהימים, אבל בערב אחד נתון יכול להיות מאוד מסוכן. מגיע. עכשיו דזהו, מזיר את זה לטיירוס מגיע עם החדירה, מוציא החוצה, סיסטינה. סיסטינה לוקח צעד אחד שמאלה וקולע. זה הטיקט שלו, גבוה שקולע, עוד גבוה שקולע. עוד גבוה שקולע. תראה, יש כל מיני שיטות להתקיף נגד אזורי, לפחות בשיטות המסורתיות מדברים על תנועה ללא כדור, המסע כאן, המסע שם, חולון עומד עם חמישה שחקנים מחוץ לקשת, ותראה... הפועל חולון, ואתה שולק עם מי שבאת. דזהו, עם שלושה מהירה, מהירה מדי. כדור חוזר וורקמן לבורדיון, ובצ'ב עם עבירה שנייה, מסמן לספסל, תשאירו אותי. בואו נראה את המהלך האחרון עם טומיץ', דיברנו על היכולת שלו ללכת עם יד ימין, באמת שחקן טיפה מוגבל ביכולת שלו להסתובב לשני הכיוונים, אבל את המהלכים האלה בחצי ההוק הוא עושה יפה. ראינו לפני כן את ההחטאה של דזהו. עכשיו, אתה יודע, זה חלק מהגדולה בעיניי של הקבוצה הזאת, הרי זאת זריקה מוזרה. אתה ראית שאתה חותך בלי כדור לסל, אתה עושה סל קל, אבל חול משחקת בכל כך הרבה ביטחון, שזה בסדר, אחרי הרבה זורקים עוד זריקה אחת לא טובה, הכל טוב. הנה מגיעו עוד לא זרק המשחק הזה, וורקמן. הנה עוד אחת. סיסטינה, שלושה שנייה. אבל בחולון זה מותר. לפעמים זה גם מצליח. לא במקרה אחר. איבוד כדור שלישי של חולון. והוא קרסון פעם נוספת. בוצ'יצה. סיסטינה קרוב אליו. בוצ'יצה מנסה לקחת אותו לסל. בוצ'יצה עם זריקה קשה, איכשהו היא נכנסת. קודם כל, קופטיב נראית הרבה יותר טוב מאשר בחצי הגמר. אין מה להשוות בכלל. אתה מכיר את התיאוריה של גור. חילוף כפול בהפועל חולון, ותגיד לי אתה, כשגיא פניני עולה ומיילס עולה, מי האחד? על המגרש, פניני, בורדיון, וורקמן,
ססטינה ומייס. כן, שי, אני מחכה. שתמצא, תגיד לי, בסדר? פניני. אנחנו רואים שברנדווין נכנס, יהיה במהלך הבא. הנה, אתה רואה? הנה התשובה שלי. השתהיתי קצת, לדעתי גם דדס לקחנו קצת זמן עם העניין הזה, ידבר על זה בפסק הזמן. אתה איש שקול. 16-15 פלובדים, פסק זמן ראשון. תומיץ' בינתיים יורד לספסל הראשונה, עולה במקומו גוג'ינו, מספר 40, סנטר אמריקאי ותיק. הנה פניני, עוד שחקן ותיק, בבקשה. אל תזיז את הכדור, חדירה והוצאה, לך על פיק אנד רול, או לחילופן, תן למישהו שלושה בפרצוף. קרסון, מסירה לא טובה, עוד איבוד כדור גם של הבולגרים, הרביעי שלהם, והשני של קרסון ברציפות. הנה הרכז שלך. הנה הרכז שלי, פניני. הוציא החוצה לשלשה של ווילי וורפה. 11 זריקות מהשדה להפועל חולון, 9 ל-3. וזה נורמלי, וזה אחלה. עכשיו סוטירו. גוג'ינו רוצה. אפילו בהרבה. ניקולוב, כדור שלו, מגיע חזרה לניקולוב. מסר לעצמו דרך ססטינה. ניקולוב. נקודות ראשונות של ניקולאי ניקולוב. חולון בפלוס 3. קרסון מנסה להמציא את הלחץ על ברנדווין. הליגה הבלקנית ודיבר בקנאה בלתי מוסתרת על הכדורסל והפתרונים שהוא נתן להבדיל מהכדורגל. היה לדעתי גם ביורוקאפ, ביורופקאפ במהלך הסוף שלו. הנה קרסון עם החטיפה וקרסון עם הלאה, שוויון 21. ברנדווין לא מסתדר בינתיים עם הלחץ של ג'אי קרסון. קרסון עם הרבה יותר טוב ממה שרקנו בחצי הגמר, גם כן 5 נקודות ו3 אסיסטים כבר. עכשיו ברנדווין עושה לעבור את קרסון פעם נוספת, דוחף אותו וזו עבירת תוקף. איבוד כדור שני ברציפות של ברנדווין. כמה איבודים לחולון? 8? 6. 6? 7. זה השביעי עכשיו. אורי, מה עיניים? מה אתה רוצה לספר לי על קרסון? אם זה נראה שהוא מרגיש בבית, יש איזו סיבה, כי הוא ממש היה בישראל הרבה מאוד זמן השנה. במשחק הקודם של האירוע הזה. טעות שלי. No your crowd. טעות שלי, נו. קרסון. יש לו 7 עד עכשיו. 3 שניות, אולי קצת יותר בין השעונים, וקרסון מחזיק את זה מול ג'ונסון עם שתי העבירות שלו. גוג'ינו מגיע לחסימה. קרסון מוציא את זה לגוג'ינו. יש לו יד מחוץ לקשת. עם הלוח. 3 נקודות. מיילס. בוא נראה אותו מחזיר. מיילס. לא. סוף רבע ראשון. פלובדיב מובילה. 26. 23. אתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, פענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? נדרוך הזה בין הרבעים, את מירב הצעקות חוטפים מקסים דזהו ועיקר. מאוד טוב. מאוד מאוד קורס. מילא, אתה כועס עליו בהגנה, אבל מה קרה עכשיו בהתקפה? מה שקרה זה שדזהו הגיע והעיר משהו לגבי אחד השחקנים. משהו משום מקום, תראו את התוצאה למטה, היא נראית בסדר גמור, נראית הגיונית. משחק אדיר, פשוט אדיר, של מליק ניומן, של 26 נקודות. ברקע שומעים את סגלוביץ' נותן הערות, איך לסגור את אנגולה, כמעט חטיפה נוספת, מחיאות כפיים על הספסל של נהריה, כי הקבוצה עושה סימנים. מי מכניס כדור? למי? לקררה. מסתובב, זריקה קשה, ארבול. שונה 24, אזל. נכון. הרבה מזל פה לגילינסקי, כי הכדור שלו פגש ברגל, אבל ה-24 הסתיים. פסק זמן של גרינברג, אנחנו דקה ורבע בתוך הרבע האחרון, וכשנשוב מפסק הזמן, יהיה כדור לנהריה. 9 עיבודי כדור לחולון. כמה לבולגרים? 5. ושים לב למחויבות של הבולגרים לקצב משחק. למחויבות של הבולגרים לקצב משחק. ברנדווין. ראית את ההבדלים בצבע, את המספרים. עכשיו לזהו.
זמנו על המגרש קצוב. לא רגוע, גם הספסל של חולון אגב לא רגוע. בכלל הנה טומיץ' מטעה, וזה הוא צריך לדעת. אם הוא לא שם לב בסקאוטינג לפני המשחק, הוא אמור לשים לב במהלך המשחק. טומיץ' תמיד יסתובב על כתף שמאל ויד ימין. צריך להיות מוכן לזה, הטכניקה קיימת. עכשיו קיטקוף מאבד, ברנקווין לפניני, עוד מסירה לג'ונסון עם השלושה, לא נכנסת. תקשיב, אמרו להם עכשיו יומיים, זה שלכם 30 הפרש, נכון? נכון, נכון, זה מחלחל, אין מה לעשות. ואתה מרגיש שמשהו פה קצת רועל. אתה יודע מה, זה לא משנה מה אמרו. זה לא משנה מה אמרו, אני מבטיח לך שאמרו להם גם את הדברים הנכונים, אבל אלה דברים ששחקנים מרגישים, הקבוצות האלה שיחקו פעמיים. פעם אחת בהרכב יחסית מלא, חולון הגיע למשחק חוץ בבולגריה ופירקה לפלובדיב את הצורה. וכאן המשחק שהיה, אומנם היה הערכה, אבל זה בכלל לא קשור לפועל חולון. אז השחקנים, התגובה שלהם פה היא טבעית, השאלה היא איך הם מגיבים לפתיחה הזו, כי פתאום זה לא נעים, משחק בית, קהל, גמר ומינוס. חמש לפחות. הוא ניקולאי טיטקוב עם הנקודות הראשונות שלו. בין 22, 184 סנטימטרים, טיטקוב, עונה ראשונה בקבוצה. שיחק בנבחרות אקדטים והנוער של בולגריה בעברו. הוא נותן לפלובדיב 30 מול 24 של חולון. מגי. זהו, חוזר למגי. וזהו, עם הסריקה. לא, בכיוון. מיילס על ריבון התקפה, מוריד את ג'ונסון על גוג'ינו עם השתיים. כמה פעמים דזהו זרק לשלוש עד עכשיו? דזהו עם אפס משלוש לשלוש. אוקיי, ואנחנו יודעים שכמובן הזרקה קיימת, השאלה אם הוא מאזן את זה עם דברים אחרים. איזה מהירות הבולגרים משחקים, שתי מסירות, איתקוב נשאר פנוי. שחקן של 36% מחוץ לקשת העונה בבלקני, איתקוב. בלובדיב בפלוס 7. ג'ונסון על הפרקט. ויש שם איזושהי מכה, עכשיו מגיע. מחפש למי למסור. פניני הוא הכתובת, ופניני חזק מדי. קוג'ינו משיג את זה. וחוזר אחורה לבקשב. יכול להיות שחולון קצת מתעצל אתנו בהתקפה? מה היא עושה? מתעצל. יכול להיות? מתפשרת. כן. עוד ניסיון, בקשב, בחוץ. פניני על הריבאונד. אף אחד לא מגיע אליו, ג'ונסון קדימה. מיילס בורח לפינה שהוא אוהב. וזהו, על טיטקוב. מגיעה עזרה טובה של טומיץ' חילוף בהגנה, ויוצא החוצה למגי. מגי מול טיטקוב, צריך לקחת אותו לסל, זה בדיוק מה שהוא עושה. הנה מיילס, הנה הזריקה. נקודות לא מגיעות, אבל עוד ריבאונד התקפה. עכשיו מגי... אחרי שבע הפתעות וצפות מחוץ לקשת, טיילוס מגי עושה לזה סוף. פסק זמן בולגרי ביתרון 4, 33-29. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, תענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? זמן מצוין לחופשה בעיר. מלונות ישרוטל בתל אביב ובירושלים במחירים מיוחדים. הלוואה טובה! הלוואה טובה ירושלים מבנק ירושלים ללקוחות כל הבנקים. יש פרקט ויש פרקט. מגוון פרקט עם עץ מלא. לא קונים עץ, בלי עצה. וודקה בילינגאיה. וודקה מספר אחת ברוסיה. מהבית מספר אחת ברוסיה. לי קופר, made to be different. אתם מוזמנים להמשיך ולבחור את השחקן המצטיין במשחק הזה. שיחו את המילה המצטיין ואת בחירתכן לפייסבוק של ערוץ הספורט ומסנג'ר. תוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות מתנת. מפסקים מעוררי השראה. פימר. שלמות זה כשמחתיים בכוונה עונשין כדי לשחות שלושה. טורנדו. עכשיו הכל מושלם. וודקה מונדלן. הוודקה הטובה בעולם. פתרונות הנדסיים זה אלום לייט. אלום לייט. כשזה טוב, רואים ישר. אורי מנהי, מה אתה שומע מדדס? לפני מה שאני שומע, מה שקרה בתחילת התדרוך, איזשהו כיף, חיבוק הדדי בין דדס לדזהו, להראות שהכל בסדר, האימות הקודם מאחוריהם. בכל אופן, דדס אומר לשחקנים, זה פשוט מאוד, שאנחנו עושים הגנה טובה, אנחנו רצים ואנחנו מייצרים נקודות קלות, זה כל העניין.
תודה רבה, אמרי, בינתיים תומיץ לא מצליח להתגבר על פני, בצד השני גזהו עם הספסוף ביצבון, מהלך נהדר של הבלגים. אוקיי, אז אלה שני מהלכים של מחויבות. בצד ההגנתי, גיא פני עומד כמו שצריך מול תומיץ ומקשה עליו בזרקה, ופה גזהו לא מתעצל. זה לא אומר שהוא לא צריך לסוק עם בחוץ, אבל מדי פעם ללכת גם ליתרונות הנוספים שלו. שוב מחזים את תומיץ על פני, וזה מגיע לבוסני. תומיץ, עכשיו עמוק יותר בתוך הצבע, עבירה של גיא פני. לא, עבירה של סיסטינה. אז בואו נראה את המהלך הזה עם הפיק אנד רול בהתקפת המעבר עם דזהו וברמת הטכניקה. אנחנו כל כך יודעים שהדברים האלה הם חלק מהדברים, חלק מארגז הכלים של דזהו. יכול להתקיף את הטבעת, יכול להחליף ידיים, יכול להגיע בתנועה, יכול גם סתם להעיף שלושות. הכל הוא יכול. הכל הוא יכול. פאצ'ר תומיץ', יופי של מסירה לבוצ'יצה בעבירה שנייה של סיסטינה. משחקי כדורסל. איזה יופי, והתנועה הזאת של ווצ'יצה לאחר החסימה מחליק, זה מעין... לא בדיוק ברשקרין, כי ברשקרין זה במהלכים אחרים, אבל רק מראה חסימה וחותך מיד, חולון לא ערני. אבל ראית איך התגרמתי לך את החסימה? כן, כואב לי עד עכשיו. כן. ווצ'יצה, בין ה-28, קוראטי, עבר בו מכללות. היה במכללת צפון אלבמה, אחרי זה היה במכללת מיאמי, עבר בעצם מדיוויז'ן 2 לדיוויז'ן 1, לסיים את הקריירה שלו במכללות. בינתיים יש לו 8 נקודות כאן, מוביל את פלובדיב ליתרון 5. מגיע. וזהו. מיילס, עוד ניסיון. הולך פנימה הפעם, נקודות ראשונות לאיזיה מיילס. הבולגרים, פלובדיב ממשיכה לרמות. לרמות, לקחת צ'אנסים, מזרקות מבחוץ, עד עכשיו זה הצליח לה לא רע, כמה פעמים כבר מיילס יחטיא. טיטקו, החוצה לפאצ'ר. גם הוא פנוי, אין לו. ניני, לסיסטינה. סיסטינה לוקח את זה לבד, בוא נראה את סיסטינה ביד שמאל, לא ולא, אומר לו ווצ'יצה. עכשיו טיטקו, אל תזהו. נותן את זה לבוצ'יצה. עם מיילס, בוצ'יצה נופל, יש שם נגיעת רגל של דזהו. קודם כל אתה יכול לראות על פלובדיב, גם רמת המחויבות פה היא אדירה, הם נלחמים. גם במהלך הזה, תראה, הכדור איכשהו מגיע למיילס, שנותן את סיסטין עכשיו בחולון, מאחר שלכל אחד יש אור ירוק לעשות מה שהוא רוצה. הסיסטין הזה נראה לו טבעי וסביר, שהוא פשוט מתקיף את הטבעת, אבל הבולגרים בשיגעון, באמת בשיגעון. דיברנו על הדברים ששחקנים כמו בוצ'יצה יכולים לעשות, אלה דברים שבוצ'יצה יכול לעשות בשני צידי המגרש. פעם ראשונה שלהם העונה מול קהל, אם לא מחשיבים את חצי הגמר נגד ברואה, שלא היה כאן באמת קהל. הם שיחקו פה גם נגד חולון, היה קצת קהל, לא ממש לא בהתחלה. קרסון חוזר, התנועה של טיטקו, הולכים לטומיץ', הוא נועל, מסתובב על אותה כתף, פעם נוספת. נקודות קלות, והצבע של חולון לא מסתדר עם העוצמה והפיזיות הבולגרית עד עכשיו. מגיק. מיינס. איך את זה? לשתיים, בחוץ. אבל מגיק כל כך לא מרוכז, גם המסירה הזאת למיינס הייתה מסירה רעה. מזל מבחינת חולון, היא לא איבדה את הכדור. בוג'ינו, קשת לא טובה. עדיין, התקפת מעבר, יש מבט, נעיפים. 4.35 לסיום הרבע השני, לובדיב ביתרון 4 על הפועל חולון, שוב דיפלקשן, בוג'ינו נוגע. אלה דברים שאמורים להטריד חולון, עזוב רגע, כמובן שהמצב המנטלי נגד בורגוס יהיה שונה לחלוטין, הוא במשחק הליגה מול הפועל תל אביב במוצאי שבת, אבל עדיין המסירות האלה האוטומטי בפיק אנד רול, מסירה של גארד לגארד או גארד לפורוורד, תראה איך הבולגרים נכנסים לקווי המסירה כל הזמן. מגיע, 6 שניות נותרו לחולון ההתקפה הזו, פניני, צד שני סיסטינה. סיסטינה לתוך הסל, סיסטינה, עבירה ממש בעשירית השנייה האחרונה של תומיץ'. אתם יכולים להמשיך ולבחור שחקן מצטיין לערב הזה, שיקחו את המילה מצטיין, בחירתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט ומסנג'ר, תוכלו לזכות בשובר למגוון השרתות פאטנר. זה 3 עשורים שדימרי בונה את ישראל, באחריות מלאה, מהיום שנרקם בו החזון, ועד לקבלת המפתח. All new Captur SUV by Renault. הקשה של הפיצה. בואו, משהו צריך להרים לו, לא? אקווניר, צבעים איכותיים בטכנולוגיית USP למראה אחיד וחלק. אז מה הוחלט? נרלט! ריצסטינה עם הנקודה התשיעית שלו. ריצסטינה לא ישחק בשבוע הבא בליגת האלופות. הוא הגיע אחרי מועד הרישום האחרון.
אבל יכול להיות שנגד הפועל תל אביב בשבת הוא כן יצטרך לשחק, כי ייתנו לאחד הזרים האחרים מנוחה לקראת המשימה בניז'ני נובגורוד. 38 פלופדיב, 36 חולון, קרסו. תומיץ' רוצה את זה, רודיון חוטף, ססטינה, יסייף! לא יש כוח, לא יש אנרגיות. 12 נקודות לססטינה, השחקן היחיד בחולון בדו-ספרתי. עכשיו צ'ונסון שם את הלחת על פאצ'ה, פאצ'ה עובר אותו, והנה גם בצד השני יודעים להדביע, ססטינה מקבל שם הקו הראש מתומיץ' עוד לפני כן בכלל. חולון מנסה להיות מאוד אגרסיבית על הכדור, וכשהיא מאוד אגרסיבית על הכדור אז היא חשופה למהלכים כאלו, מהלך אחורה, שניים ולפעמים גם שלושה שחקנים שמקיפים את קרסון ייצרו את איבוד הכדור שלו והדנק של ססטינה. ועדיין, למרות הדנק שחולון חטפה עכשיו, הגישה האגרסיבית הזאת תצליח לאורך זמן מול הבולגרים. נקודות האחרונות היו של אוברד טומיץ' הוא עם 12, כמו ססטינה בצד השני, שני הקלעים המובילים. הקהל של חולון בא למה שהיה אמור להיות קונצרט, בינתיים הוא חווה פה פייט, מגין נחסם ללא עבירה, כדור אצל קרסון. קרסון רץ קדימה ומאבד. מגין התקשה מאוד בחצי הגמר, 6 נקודות, אז נכון שיש לו 6 נקודות כבר עכשיו, אבל מרגיש הרבה פחות נוח, לא מצליח לקחת בקלות השחקנים שלו בהתקפה המסודרת עד לטבעת. זה לא מגיע הדומיננטי שראינו לפני חצי הגמר. זה ממש, ממש לפני חצי הגמר, במשחקי C פעם אחר פעם. אנחנו נשים את זה בכוכבית, שוב צריך לזכור, זה לא תירוץ, אבל חולון משחקת אחת ליומיים, מזה תקופה ממושכת, והדברים האלה עלולים להשפיע. מיילס ססטינה בפינה מחזיר את זה למיילס, חופשי לשתיים. עוד פסק זמן של הבולגרים, 3.24 לסיום ושוויון 40. אז הנה מול האזורית של הבולגרים, אנחנו מסתכלים על מיילס ומי שמכסה אותו, לא מכסים אותו, קרסון קופה שנייה אחת ברגע שיש מסירה, מיילס נע ללא כדור, שתי נקודות קלות. הספורט של ישראל. What is unique about Isaiah? What is unique about Isaiah Miles' style of play? He's big for us. He opens the floor because you can't help from him. You can't help from him. He's such a great shooter, and when he plays well, we usually win. אי אפשר לרמות עליו, אי אפשר לעזור ממנו, הוא קלע כל כך טוב. אומר סי.ג'י הריס על איזיה מיילס, ושהוא טוב, אנחנו בדרך כלל מנצחים. זה טוב. זה טוב. כן, זה טוב. נעדכן את צופנו, תוצאה בנהריה, 88-85 לנס ציונה על נהריה, אחרי שנס ציונה כבר הובילה ב-21 הפרש. כדור ישיר עכשיו ב-5 סטארס. המשחק הנחיתה לקרקע של אלופת היורופ קאפ, לא קל, אף פעם לא קל. כי מליק ניומן עם 26 נקודות, חזר מההקפאה, ניומן. אנחנו חוזרים למה שקורה כאן. שוויון 40, עבירה תוקף של טומיץ' עם המרפק. ושוב המפתח הלחץ על הכדור, ראינו את זה, הוא לוחץ על הכדור כמה מהלכים אחורה. במקרה הזה ססטינה לוחץ על הכדור, טומיץ' לא מרוצה. אבל אתה יודע מה, אם לא היו שרוקים לו עבירה תוקף, אפשר היה לשרוק גם צעדים. טיירוס מגיע. עולה בוצ'יצה. עכשיו קרסון מקבל אותו בחילוף. ג'ונסון מגיע גם כן. שניים יוצאים על מגיע, הוא מחפש את השחקן הפנוי, ססטינה. עוזר למגיע. מנסה לעבור את קרסון פעם אחת, פעם שנייה, מסתובב בנפילה. בחוץ. אבל איזו עבודה של הבולגרים. מקבל בהתחלה את בוצ'יצה, לאחר מכן בחילוף את קרסון, מפעיל עליו לחץ על מגיל לאורך כל התנועה.
בצ'ב. בצ'ב מדמם, לכן ההתקפה הזאת צריכה לייצר. בצ'ב צריך לרדת לספסל, לא ראינו איפה בצ'ב קיבל את המכה. לא. אבל אין יותר מדי שחקנים לפלובדיב, ובצ'ב הוא אחד החשובים. לא, למעשית מדובר בשבעה שחקנים ברוטציה של הבולגרים, זה מה שראינו גם בחצי הגמר. ניקולוב וטיטקוב. כן. מהשחקנים שעכשיו ניקולוב חוזר וטיטקוב על הספסל. בצ'ב הולך לעמדת העזרה הראשונה. תורל היינו את בנגוס מקבל כזו מכה, טלדן קיבל כזו מכה בתחילת השבוע. כן, זה הזמן למכות. המכה שבנגוס קיבל עם תוצאת הסיום הייתה משמעותית יותר. זה נכון. איזה בסה עם צסקה נגד פנר, לא מתאושש מהסדרה הזאת. בוא נתחיל אותה מחדש, אבל עם סגלים מלאים. בדיוק. עם מייק ג'יימסון. בדיוק. לא, אתה יודע מה. טוב, יאללה. יאללה. איזו חסימה של ג'ונסון. אבל הוא דורך בחוץ. אבל מה שיפה במהלך הזה, זה הרגע שבו קריס ג'ונסון זיהה את תחילת החדירה. כמה רחוק הוא היה וכמה מהר הוא הגיע כדי להיות במצב העזרה. זה מותר לתת רפרנס של כדורגל? כמו מיגל ויטור. בדיוק, כמו מיגל ויטור. לשי. אבל זהו, לדעתי, זה השיבוץ האחרון שלנו. כן, ג'ובה מחק אותנו. סליחה. אבל זה בדיוק מיגל ויטור. קרסון. לטומיץ'. ניקולוב. גוג'ינו. 8 שניות על שון הזריקות, קרסון מגיע לקבל. קרסון עובר את בורטיון. קארץ'. עבירת תוקף, לא? צעדים? עדיף לקרסון ככה. אוקיי, זה שריקות דיפלומטיות כאלה שאנחנו כבר לא רואים יותר מדי. כי זאת עבירת תוקף. כן, צעדים לא היו. כן. שתי דקות ו-15 שניות לסוף המחצית הראשונה. 40 חולון, 40 פלובדיב בגמר הליגה הבלקנית. ססטינה, לא. ריבאונד, בורדיון, מוציא למיילס. איך זה ייגמר? But do this. מיילס רוצה עבירה בעיניי 5-4, אבל הנה מיילס מגיע כבר. קרסון, רוג'ינו, רוג'יצה, מול ג'ונסון. נימה לטומיץ', טומיץ' עושה לססטינה מה שהוא עשה לדזהו, אבל ססטינה נותן קצת יותר גוף וזה יותר קשה. יותר גוף וגם התחיל את המהלך שכיוון לכיוון השני. מגיע. ססטינה. עבודה אדירה של רוג'יצה, אדירה. שיחוק של המאמן הבולגרי. מגיע מנסה לבד פעם נוספת, הוא מרגיש שהוא רוצה להיכנס למשחק בכוח. הנה מגיע עם הספסוף. פשוט שיחוק של המאמן הבולגרי, רוג'יצה מאמלל את מגיע. סוף שעון, בורדיון צריך לזרוק, הוא לא ראה. שעון ה-24 מסתיים. אז בוצ'יצה מקבל את מגי מהמהלך הראשון, ולא משנה מה הבולגרים שומרים, אם זה אזורית רגילה, או שעוברים לאחר מכן לאישית, מקשה עליו עם הגודל, עם האורך, עם המחויבות. מגי מתקשה גם בזרקות מחצי מרחק, ומתקשה בוודאי להגיע לטבח. זה האיבוד הכדור ה-11 של הפועל חולון, מול 10 של פלובדיב. קריס ג'ונסון יורד לספסל לקראת סיום המחצית הראשונה. איך הקהל אוהב אותו, והוא ימשיך לאהוב אותו גם בשנה הבאה כאן בחולון. אזהרה רשמית לסטפנוס דדס, בפעם הבאה זאת תהיה טכנית. ודדס אומר, תביא כבר עכשיו, מה אתה מחכה לעוד דקה? זה יגיע הרי, אתה יודע. אני אומר לך, שנאת הזרים הזאת של השופטים מהבלקן. הם לא אוהבים אבאים. בדיוק. אבות. בדיוק. אבאות. קרסון, רוצ'יצה, וואו. פשוט תענוג, ועוד פעם, רוצ'יצה, שחקן גבוה שרוצה את הקליעה, אבל כאן זה ביציאה מחסימה אדירה של טומיץ'. לא סתם עומד מחוץ לקש 3 הנקודות, אלא גם אחרי שהזיזו את שחקני ההגנה של חולון. זה לא החטאה, קורא קרואטי. אנחנו בתוך הדקה האחרונה מגיע לפניני. עכשיו מייל, זו זריקה טובה שלו. לא נכנסת אבל. הדוג חוזר, בולגרי. אחוזים לשלוש חולון? 7 מ-19, 37%, אבל התחילה בצורה מצוינת. קרסון, עכשיו גוג'ינו רוצה. גוג'ינו אין, יש ריבאונד אצל בוצ'יצה. איזה משחק של בוצ'יצה. אתה עם טומיץ' על הפרקט. קרסון, אין עבירה? מוציאים לגוג'ינו, ניסיון נוסף. בסוף זה נכנס. 40 ב-6. פלובדיב, 40 חולון,
תנסה להסתיר את התדהמה שלך, כי לא ציפינו לזה. לא, לא, לא. ועזוב אותנו, אנחנו לא חשובים. חולון לא ציפתה לזה. וכאן מקבלים גם את ההזדמנות השנייה לאחר הריבון של בוצ'יצה. אוקיי, שחקן מצטיין, אתם יכולים להמשיך ולבחור. שלחו את המילה מצטיין, בחירתכן לפייסבוק של ערוץ הספורט המסנג'ר. תוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות מתנת. בירה 86, להשיג עכשיו באריזה החדשה. ווישור, ביטוח החובה הכי זול בארץ. ווישור, ביטוח מתקדם, זה הכי משתלם. חווה, אושרה, ומעשים טובים. עם שלוש, לאנשים שעושים הרבה מעשים טובים. רוצה כמה מעשים טובים? אז אני אתן לך איזה מעשה טוב אחד שטומיץ' ארגן לבוצ'יצה. בוצ'יצה עד עכשיו, כפי שאמרת, 11 נקודות, עדיין לא הכתים מהשדה, לא לשתיים, לא לשלוש, ותראה את החסימה פה. אפילו חסימה מדורקת, זה מתחיל משני, תשמע, שני הגבוהים, גם בוצ'יצ'ה, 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 כן, זה, זה, וגם החסימה השנייה כאן, נועלת את השחקן, פה הזריקה, בתנועה, שחקן גבוה שיוצא על מדורגת, תענו. רמת קושי גבוהה מאוד בזריקה הזו של בוצ'יצ'ה, אומרים מנהיים, דדס, מרוצה הוא לא. מרוצה הוא לא, נכון, הביע את זעמו על ההגנה במהלכים האחרונים. מה שהוא רוצה עכשיו, קודם כל מבקש לשחק כדור אחד, רוצה תרגיל פיק אנד רול של טיירוס מגי, רוצה תנועה של גיא פניני ואיזאה מייס לשתי הפינות, ושמגי ינסה לאתר אחד מהם. תודה רבה עומרי. מה קרה? לא יודע. שישה שחקנים יש להפועל חולון. ג'ונסון. וזה אסור בבלקנית? כנראה. ג'ונסון חוזר לספסל. זה מראה משהו על הלך הרוח, נקרא לזה ככה. תחת הכל המגרש של הבולגרים, מגי נדחף שם החוצה על ידי סקולו, שלא שיחק עדיין בפיינל פור. שאלת אותי מקודם על האחוזים, אז היא התחילה חולון עם 5-7 מחוץ הקשת, ומאז 2-12. התוצאה בהתאם, 46-40 לבולגרים. מגי, כדור אחרון צהוב אצל המארחת. תרד המחצית בפיגור, לא משנה מה יקרה כאן בהתקפה הזו, אבל לפחות תנסה לרדת למצב רוח טוב. הנה מיילס, ממשיך להחטיא, ריבאונד, גוג'ינו, וגוג'ינו ממגרש שלם. גם זה היה קרוב. סיום המחצית הראשונה, המפתיעה עד מאוד, 46 פלובדיב, 40 בלבד להפועל חולון. לחץ אדיר, אתה יודע, באמת חולון לא הגיע מוכנה לעניין הזה ברמה המנטלית. כולנו ציפינו, וגם חולון ציפתה למשחק קל בהרבה, ואפשר היה גם להבין מדוע היא ציפתה. אבל 20 זריקות לשלוש, רק 7 נכנסו, וחולון לא מאוזנת בהתקפה שזה בסדר, אבל לא מסתדרת עם קצב המשחק המהיר בהתקפה של פלובדיב. טומיץ' עם 12, בוצ'יצה עם 11, קרסון 7, מובילים את הקלעים של פלובדיב. בצד השני, ססינה עם 12 נקודות, מגי 6. זה מה שיש כרגע להפועל חולון להציע. אנחנו יוצאים לכמה הודעות ונדבר על כדורסל ישראלי בארץ, בתפוצות, מיד. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, פעלו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? דגמי אפל ווטש מסדרה 6 לא קונים סתם. נכנסים עכשיו ל... בגולן מאמינים שלתת לך את ה-5G המשתלם בישראל זה בייסיק. גולן טלקום, תמיד בצד שלך. תמסרו לו לבד! זה הכוון. עד 4 חודשים מתנה בביטוח מקיף לרכב. יונדאי אלנטרה במחיר שאסור לפספס. רק ב-528 שקלים לחודש. לובינסקי טרייד אנד ליס. קבלו עד 500 שקלים החזר עמלות וקורס השקעות חינם למצטרפים למיטב דאש טרייד. לא היה נמדה. ערוץ הספורט מציע חצי גמר ליגת האלופות, משחקי הגומלין, שני מפגשים מכריעים, שתי דרמות ענק, שני שידורים ישירים, שני מוקדי שידור הכי גבוהים שיש, גג איסרוטל טאוור תל אביב וגג פאבליקה איסרוטל הרצליה.
שלישי. מנצ'סטר סיטי מחכה לפריז סן ז'רמן למשחק ראש בראש בדרך לתואר ראשון והיסטורי. וברביעי, אחרי התיקו במדריד, האם צ'לסי תדהים את אירופה ותעיף את ריאל במשחק הכי מותח ביבשת? גם חצי גמר ליגת האלופות, משחקי הגומלין, שלישי ורביעי, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. זה לא לילה בלי אולפן הלילה. מה נשמע? מה שלומך? איך האישה? אופטימיות מוחלטת. ובוא נתקדם. אנחנו מתקדמים? בלילה, בלילה. עוד יום של נחת בסך הכל. זה כל כך שקט. פשוט ללכת לישון, נגיד. תתעורר. בכל לילה ערוץ הספורט מזמין אתכם לסגור את היום. הכי טוב שאפשר. בלילה, לאור הכוכבים. בלילה. ערב צח, ערב צח. What can you say? בואו נדבר על כדורגל. אני בשוק שוטר, אני במשדרת בשעה כזאת. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. לילה מצוין. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. אולפן הלילה, ראשון עד חמישי, אחרי חדשות הספורט. שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. We have a long way to go, creating good habits. Gotta hope that everything will work out at the end. Yanis is there! Yanis! What the fuck? To Griffin. He's got it! Just gotta appreciate it sometimes. Three! Good! Irving spins on the baseline, elevates! Yanis! Lopez underneath! An oh my moment! The rim will feel that one tomorrow. ברוכים השבים לגמר הליגה הבלקנית, פלובדיב עם 46, הפועל חולון עם 40 נקודות בלבד בסיום המחצית הראשונה כאן בהיכל טוטו חולון, מחצית מפתיעה בלשון המעטה, הלא כך שי. ברמת הסנסציונית, אבל אתה יודע מה? אם חולון הייתה צריכה סתירה, היא קיבלה חתיכת סתירה, והסתירה הזאת מגיעה מכל מיני אלמנטים שחולון הייתה אמורה להיות מוכנה אליהם, כי אנחנו רואים שחקנים כמו ווצ'יצה, פורוד משמעותי, דיברנו על מה יכול להשתבש מבחינת חולון, יכול להשתבש ששני הגבוהים של הקבוצה הבולגרית, טומיץ' וווצ'יצה, יצליחו להניש אותם. חולון פותחת את המשחק, כשהיא רק זורקת מבחוץ, מפעילה את סיסטינה, סיסטינה מסיימת המחציות עם 12 נקודות, קולעת 5 שלשות מ-7 זרקות הראשונות, זה מילא. השאלה היא מה קורה בהתקפות המעבר של הקבוצה הבולגרית, היא יכולה לקלוע שלשות, היא יכולה לקבל נקודות בהזדמנות שנייה, חולון טיפה התעצלה, גיא פיני נכנס, אוקיי, קולע את השלשה הזאת, ככל שהמחצית מתקדמת כבר, הזריקות האלה מגיעות הרבה יותר קשה, 11 עיבודי כדור לחולון אמרנו, ובלי הריס יש גם בעיות בהובלת הכדור. ראינו כאן גם את בוצ'יצה, גם את טומיץ' עם 23 נקודות משותפות, והרבה מאוד נקודות שמצליחים הבולגרים לעשות בתוך הצבע, זה מהלך נדיר של דזהו שוויתר על הזריקה לטובת חדירה, גם הבולגרים איבדו ולא אחת. סטינה כאמור המצטיין אצל חולון, מסיים את זה עם דן, בוצ'יצה עם השלשה המרהיבה הזו שלו, נותן לבולגרים פלוס 6. הסטטיסטיקה בסיום המחצית הראשונה, כמעט שוויון בעיבודים, אבל נקודות בצבע 24 לעומת 14, ככה זה שאתה לא זורק משתיים, קשה לעשות נקודות בתוך הצבע. בדיוק, אם אתה לא נכנס לצבע, אתה לא תקלע מהצבע. ואנחנו רואים 13 זריקות מול 17 זריקות, והאחוזים מחוץ הקשת פשוט ירדו, צללו מטה במהלך המחצית הראשונה. אז לקוחות הווינר, ההתפלגות אני חושב שלהם הייתה מאוד ברורה, על 80%, 15 הפרש ומעלה. וכרגע... מה אתה מנסה להגיד? שכרגע זה לא שם. אני הלכתי לאחד, אבל כרגע 19% הם בעניינים. תראה, כל מי שנמצא כאן באולם, וכנראה גם לקוחות הווינר, לא צפו את זה. כלומר, יש פה תרחיש מאוד משונה, ואתה שאלת אותי בתחילת המשחק, מה יכול להשתבש מבחינת חולון? אז בעיות בירידה להגנה, חוסר חדות, בעיות אנרגיה, והקליעה מבחוץ, כלומר, הקליעה מבחוץ שחולון לא קולעת, הקליעה מבחוץ שהבולגרים כן קולעים, אלה תרחישים טיפה מטרידים, ועדיין זה משחק שתלוי לחלוטין בחולון. עזוב רגע את ההפרש, בוא נניח רגע ללקוחות הווינר והתפלגות הניחושים שלהם, נניח את זה בצד. חולון צריכה לצאת מרוכזת, לצאת חדה, לצאת אגרסיבית, היא עדיין קבוצה הרבה יותר טובה. כמובן יש לה עוד 20 דקות בשביל זה, אם אתה צריך לשים אצבע על דבר אחד שהיית רוצה שחולון תשנה. תראה, ברמה הגנתית הדברים יחסית ברורים, ברמת ההתקפה, אז קודם כל אתה שאלת אותי כאן בדרך מה קורה עם אריס, בוא נראה.
אם הריס יכול לשחק, אז כמובן שהשינוי, עצם הנוכחות שלו, תעשה את השינוי, ואם לא, צריך למצוא את הדרך להכניס את טיירוס מגיל העניינים. יש דרכים ברמה הטקטית להתמודד עם מצבים שבהם הבולגרים מתחילים עם ווצ'יצה. אפשר להתחיל עם מגיל לאו דווקא באמצע, אפשר להתחיל איתו בצד או בפינה, להתקיף מצבים אחרים של אחד על אחד, לכל נשתקלים, היא צריכה טיפה סבלנות. עוד מעט יפתח כאן הרבע השלישי, בינתיים בואו נזכיר את החידה שהצגנו בתחילת הערב, כמה מהמנזרים ימנו את הפועל חולון, התשובות לפניכם על המסך, אתם מוזמנים לשלוח את המילה חידה, ותשובתכן לפייסבוק מסנג'ר של ערוץ הספורט, תוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות, מתנת. גבר, תתעורר על השיער שלך. אלפסין שמפו קפאין, מעורר את השיער. פמפי, הדלקן האוניברסלי שחוסך ליטרים של זמן וכסף. עכשיו במקס, ההלוואה הכי טובה על המגרש. אחוז ריבית פחות מכל הצעה אחרת. וודקה בילינקאיה. וודקה מספר אחת ברוסיה. מהבית מספר אחת ברוסיה. הקיץ מגיע, ואתה עודים. סוודר? בייבי ליסמן. לגילוח קרוב ולגוף חלק. כל הגוף. נבחרת ישראל בכדורסל גילתה היום את גורלה ביורובסקט 2022, את ההגרלה שלה, אז למעט, בוא נגיד ככה, נבחרת סרביה, הנבחרת הטובה ביותר בבית B, היא יצאה עם צ'כיה, עם פולין, פינלנד והולנד. צ'כיה היא המארחת, הבית הזה יערך בפראג אצל ננו גינסבורג ונבחרת צ'כיה. דעתך על ההגרלה הזו, נכון, מוקדם, יש עוד שנה וחצי. ואנחנו לא יודעים איזה שחקנים יגיעו. ואיזה מאמן יהיה. ואיזה מאמן יהיה, אנחנו מניחים שזה לא יהיה המאמן הזה. אבל צריך להמתין ולראות, אבל בוא נאמר ככה, דיברנו על נבחרת ישראל שב-2021 עדיין לא מגיעה לפרקה, כלומר יש שחקנים די צעירים שצריכים עוד קצת זמן, אז היי, קיבלנו עוד שנה, וקיבלנו הגרלה... היא בטח לא הגרלה קלה, אבל היא הגרלה נוחה. נבחרת ישראל חייבת להפיל לשמינית הגמר, ואתה יודע מה? כשחושבים על הבית שאיתו מצטלבים, בנסיבות מסוימות יכולה לחשוב כבר ולקוות לעבור מעבר לכך, אבל אנחנו מגדירים מטרות ברורות. מהבית הזה אי אפשר לזלזל בפינלנד, לפינלנד יש נבחרת נהדרת, והולנד היא נבחרת בסדר גמור, בטח נבחרת פולין. הנבחרת הזאת, נבחרת שלנו יכולה להפיל ולאו דווקא מהמקום הרביעי. אגב, גם לוח הזמנים נחשף והמשחק הראשון נגד פינלנד. כן, מי שזוכר את איזושהי אליפות אירופה של אריק שיבק עם משחק ראשון נגד גרייט בריטן ומבין לאן האליפות הזאת הלכה, אז יודע שהמשחק הראשון הוא טריקי, אבל הדברים נמצאים בידיים של נבחרת ישראל, היא יכולה, היא צריכה להפיל והיא תאפיל. מאוחר יותר, כאן אצלנו ביורוליג, משחק מספר 4, ריאל מדריד נגד הנדולו 0, אחרי הקאמבק הבלתי נתפס של הספרדים ושל הבחור הזה, הבלתי נגמר, סרחיו יוי. אנחנו לא יודעים מה מצבו של טוורס לקראת משחק מספר 4, אבל האם הנדולו עכשיו קצת רועדות לרגליים? אני אשאל אותך שאלה. שאל אותי. בוא נחזור למשחק השלישי, אתה יודע איך הוא הסתיים. נכון. האם הגיוני שהנדולו 0 תפסיד את המשחק הזה? לא. לא, זה אין שום תרחיש סביר או לא סביר שהנדולו 0 מפסיד את המשחק. ואתה יודע מה? אם רואים את המשחק עוד פעם, ואני ראיתי אותו עוד פעם, אני עדיין לא מבין איך הנדולו הפסיד את המשחק. אלה דברים שכבר קשורים בקסם של המועדון, בקסם של שחקנים כמו סכיו יוי שעולים מנוהוור ופתאום מייצרים איזשהו ניצחון. אתה יודע, שחקני המשנה פתאום התעלו, ועדיין, אם ריאל מדריד מצליחה לסחוף את המשחק הזה, את הסדרה הזאת למשחק חמישי, זאת תהיה סנסציה. אז הערב משחקי ארבע, ומחר עוד שני משחקי ארבע במסגרת היורליג, תהיו איתנו עם השידורים הישירים בערוץ הספורט. עד שפתח כאן הרבע השלישי בגמר הליגה הבלקנית, בוא נזכר בטופ 10 מה-NBA, מהלילה האחרון. 7 straight years in the postseason, a trip to the Western Conference Finals again. Wow, that was quite a step. Bridges did a better job, gets it back, and finishes. I don't know what happened. The rim and fewer floaters. Oh, and now the boy hammers it down! Ingram turns the corner. Pass it underneath. Blocked by Jokic! Nikola Jokic! On the floor as he tried to get back up, so numbers for Washington. Oh my! Hutchinson! The rim. On one. Rivers, alley-oop. Tackle! Oh! February, they were down 17 in that game as... Staples.
Oh my goodness, Rui Hachimura against Anthony Davis, who got the worst of that. Ahead by seven. Bam, Dragic, look out! A right-handed flush right on Poeltl. Play of the game. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, ענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? לסחור בשוק ההון מכל מקום ובכל זמן. אפליקציית מסחר בשוק ההון של בנק הפועלים. קרם אמן שלושה באחד, שמפו, ג'ל רחצה וגילוח בבקבוק אחד. גם מתקלחים, גם מגלחים. יותר ויותר אנשים לוקחים אחריות על השיער שלהם. I-Hair, המרכז הארצי להשתלות שיער. עכשיו בפלאפון, סמסונג גלקסי S21 5G עם 5 שנות אחריות. פלאפון. תגידו ביי ביי לעולם הישן ותכירו את קארוויז, המהפכה החכמה של רכב יד שנייה. שוב אנחנו בהיכל טוטו חולון, עוד מעט ייפתח כאן הרבע השלישי בגמר הליגה הבלקנית, יתרון 6 מפתיע לפלובדיב הבולגרית על הפועל חולון. עומרי מנה עם דיווח שלך משתי הקבוצות. נתחיל עם הצד של חולון, ואולי הדבר הכי משמעותי, סי.ג'י הריס אמנם לא יפתח בחמישייה ברבע השלישי, אבל הוא עשה חימום כדי לעלות, ולפי מה שאומרים בהפועל חולון, ייתכן מאוד שאנחנו נראה אותו ברבע השלישי. במהלך ההפסקה, מספר דגשים של סטפנוס דדס לשחקנים שלו, קודם כל מבקש לא להכריח דברים בהתקפה, לא להכריח זריקות, גם שלשות, הגנתית, איזה שהם התאמות לגבי העזרות על טומיץ'. בצד השני אצל פלובדיב נעדכן שבאצ'ב לא יחזור לשחק, החתך שלו בראש מאוד עמוק, הוא נכבש כאן אבל הוא אמור לקבל מספר תפרים. ברגעים אלה ממש לוקחים אותו לבית החולים, מה שאומר שפלובדיב תיאלץ להסתדר בלעדיו. תודה רבה עומרי. משמעותי מאוד. איחולי החלמה מהירה לבאצ'ב. אנחנו רוצים להזמין אתכם להמשיך ולבחור את השחקן המצטיין. שיקחו את המילה מצטיין, בחירתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט ומסנג'ר, תוכלו לזכות בשובר למגוון השעות. מתנה. והנה הוא עובר למיטב דש טרייד, חבר הבורסה החוץ-בנקאי המוביל בישראל! לא פרייר, לא פרייר בכלל! וודקה בילינגאיה, וודקה מספר אחת ברוסיה, מהבית מספר אחת ברוסיה. אפס! אפס! מגוון רכבי 0 קילומטר, עכשיו בליס פור יו. גרילי ברויל קינג מ-1,590 שקלים, להשיג באתר ובסניפים. רבע שלישי מתחיל, גמר הליגה הבלקנית, כדור ראשון אצל פלובדיב הבולגרית, מגי שם את הלחץ על קרסון, יחד איתו ניקולוב, סוטירוב, טומיץ' ובוצ'יצה. קרסון ובוצ'יצה, כדור נהדר לטומיץ'. לא משכו שם את הטבעת או את הרשת? נראה ככה, אבל תשמע, תנועה ללא כדור של בוצ'יצה והמסירה פנימה, באמת, זה רמה גבוהה ואינטליגנציה. וזהו, ג'ונסון, מגי, מיילס ווורקמן. מיילס עם זריקה ראשונה, פוגע. ואתה יודע מה, למרות שוורקמן לא עמד במקום הנכון, עדיין חסם את האיש שלו. ואתה יודע, הולכים, אנחנו מכירים את חולון, התקפה ראשונה הולכת הרבה מאוד פעמים לאיש. אני אצטט את דבריו של סי.ג'יי האריס, כשמיילס טוב אנחנו מנצחים. בינתיים עבירה של מגי. בוא נראה את המהלך של מיילס, ואנחנו רואים את השחקנים שחוסמים לו. אז הנה מיילס יוצא, אתה רואה את זהו שמחזיק את השחקן שלו, כלומר את השחקן שאמור היה לשמור על מיילס, בעוד שוורקמן מחזיק את השחקן שומר את וורקמן. העבירה של מגי על קרסון הייתה העבירה שלישית שלו, אז אולי נראה את סי.ג'י הריס מוקדם מהצפוי ברבע הזה. קרסון על הקו. בן 28, ג'י קרסון, 1.78 סנטימטרים. בצעירותו היה חבר בנבחרת ארצות הברית עד גיל 19. הוא אומר משהו לגבי איזה פרוספקט הוא היה. כן, אבל זה קורה לו מעט. נכון. אבדול גדי שנמצא מליק ניומן. נכון. 0-2 מהקו לקרסון, וזה הוא משתלט על הריבאונד. עכשיו חולון עם 5 מול 4, ומגיע דוהר קדימה, ומגיע לקח את זה לסל. כדור היה בעלייה, אומר מנהיים. ולכן יהיו רק זריקות למגי ואין נקודות. מגי התחיל את המהלך הזה בהילוך חמישי, ואז לאט לאט הגביר. ראית את העוצמה שבה הוא מגיע לטבעת, ומאיץ ומאיץ, וכאן סוחט את העבר. העבר הראשונה של קרסון. מגיע לקו בפעם הראשונה במשחק הזה, מדייק. 7 נקודות לטיירוס מגיע, אז הוא עובר את סך הנקודות שלו מחצי הגמר. 2-2.
5-0 בתחילת הרבע לחולון. עכשיו קרסון לוקח את זה לסל, וקרסון לא מצליח. נגיעה האחרונה של מייס. אבל אם ציפינו שחולון לאחר הפסקת המחצית תגיע ארוכה יותר בכל מה שקשור לירידה להגנה והתמודדות עם קרסון, אנחנו לא רואים את זה. אתה יודע, זה מתחיל ממשחק ההתקפה, זה מתחיל מהנגיעה הקטנה הזאת לפעמים לאחר שאתה קולע, כזאת אפילו שמגיעה עד להתראה של שופט. זה מגיע מהשחקן שמפריע למסירה הראשונה לקרסון, שמקבל אותו הרבה יותר גבוה, הדברים האלה אנחנו לא רואים. ניקולו מתחת לסל. טומיץ' מחצי מרחק. קצר, וורקמן משתלט על הכדור. הפועל חולון יכולה עכשיו לחזור ליתרון, והקהל מרגיש שזה הזמן שלו. אז הוא מתרומם על הרגליים. וזהו. עכשיו וורקמן. לאן הוא הולך וורקמן במקום להכניס את הכדור למייס? תראה, סוטירוב מגיע למייס לכתף. ומייס נמצא איתו מתחילת המהלך כבר בטבעת. הכדור מגיע לוורקמן בווינג, בכנף לידו, ווורקמן מפנה אליו את הגב ומכדרר לחצי. ודזה הוא לחש לו את זה עכשיו באוזן. כי כשהוא צעק במחצית הראשונה, אז צעקו עליו, אז הוא עושה את זה עכשיו בלגנטיות. 1850 צופים הערב בהיכל טוטו חולון. עכשיו מגיע למייס. וורקמן מחזיר למייס, עוד שלושה של מייס מאותו מקום, פעם בחוץ, ג'ונסון על הריבאונד, זה יהיה של חולון, ומייס צריך להיזהר, הוא על גבול הטכנית. על מגעים יותר קטנים שרקו עבירות בשריקה לשלוש בחצי הגמר, כולל במקרה של יפתח זיו. אבל אני די משוכנע שחולון יכולה להגיע לזריקות יותר טובות? יותר טובות מזריקה. שוב, כשמייס מרים שלושה זו תמיד זריקה טובה, אבל אפשר לגוון קצת משחק התקפה. וורקמן לא מסתכל על הטבעת, וכל מה שהוא עושה זה הולך על ההנדוף, המשחק בין שניים הזה עם מייס. לא יודע. אני חושב שחולון ויתרה מהר מאוד ומהר מדי בגלל הדברים שהבולגרים עושים בהגנה למשחק הפוסט-אפ של קריס ג'ונסון. לא ראינו הרבה ניסיונות להגיע לכאן. לא, בסדר, הוא רואה לא מעט שחקנים בגודל שלו גבוהים ממנו, אז מה? מגיעים החדירה לתוך הסל, מגיעים בחוץ, ג'ונסון מרוסה, תופס את הטבעת, זה יעבור לפלובדיב. כמה פעמים היום ראינו חיתוך ללא כדור של שחקן שמגיע מהפינה כמו שראינו עכשיו את ג'ונסון? כמה פעמים ראינו את זה? לא ראינו את זה. וזה גם עניין של סבלנות. ובטח מול האזורית שראינו מהבולגרים במשך דקות ורובות בחצות הראשונה. קרסון, בוצ'יצה, ניקולו. הבולגרים מחצים נקודות ראשונות במחצית השנייה. קשה ככה למצוא אותם, ככה יותר טוב. שוב טומיץ' עם ריבאונד התקפה והטיפ. 14 נקודות לאוברה טומיץ'. ושני הביגמנים ממשיכים להסיק להפועל חולון כל הזמן, גם טומיץ' וגם בוצ'יצה. מגיע. ג'ונסון חוסם לו, כי מפסיק את הפקידור, זה חוזר אליו. עכשיו חסימה של ג'ונסון, זו עבירת תוקף. קרסון שומר נהדר. שומר נהדר וגם הכין את עצמו כמו שצריך לחסימה הזאת, באופן שכפה על ג'ונסון לזוז טיפה ולבצע את העבירה השלישית שלו. גם ג'ונסון עם שלוש, גם טיירוס מגיעים שלוש, שניהם על הפרקט. הבולגרים, ביתרון שלוש עם קרסון. סוטירוב רץ על החסימות, המשיך את הקרל הזה, סוטירוב בנפילה, יש שם את ווצ'יצה. ותראה את החסימה המדורגת הזאת, זו החסימה המדורגת שמנה ווצ'יצה קלעת במהלך היפה לקראת סיום הרבע השני. אז אוקיי, יש החטאה של סוטירוב, לוקחים ריבאונד כפה. עכשיו זהו לתוך הסל, עבירה של טומיץ', עבירה חזקה, עבירה שלישית. בוא נראה את המהלך הזה של סוטירוב שיוצא פה על שתי חסימות, חסימה מדורגת, מגיעים לעזור עליו, אבל מי עוזר למיילס? ווצ'יצה עדיין ללא החטאה, כמו שאמרת, טומיץ' עם עבירה שלישית, סגל הבולגרי מאוד קצר, בצ'ב פצוע, בעיית עבירות, משחק לטובתה של הפועל חולון. עכשיו מקסים לזהו עם הנקודה החמישית שלו, 3-3 מקו העונשין עד כה. קוג'ינו תכף ייכנס במקומו של טומיץ' ככל הנראה. אכן.
טומיץ' יורד, גוג'ינו על המגרש. וזה הישג גדול עודד מבחינת הבולגרים. אוקיי, טומיץ' עם שלוש עבירות, אבל מעבר אליו אין אף שחקן עם יותר מעבירה אחת. בצ'ב זה כבר לא רלוונטי, הוא לא איתנו. קאסון. סוטי רומץ על החסימות, הפעם וורקמן סוגר לו את זווית המזירה. הנה זה מגיע אליו, וגם הוא קולע. מרטין סוטירו עם הנקודות הראשונות שלו, וכל הדברים שיכולים היו להשתבש, משתבשים לחולון עד עכשיו. כן, ברמת הביטחון של הבולגרים, ראית את היציאה של סוטירו, מחית את הידיים ואת הרגליים, יודע שהכדור יגיע, והגיע. מייז על סוטירו, 8 שניות ראשון הזריקות, דזהו מרחוק, עבירה תוקף של מייז, עוד לפני השלשה הזו של דזהו. סוטירו מתגלגל מצחוק, יודע שהשרקה הזאת קצת גבולית, אבל סוטירו בעבודה אדירה לפני כן. קודם כל הפריע למסירה הראשונית, כאן נתן חתיכת פלופ, ובירידה להגנה קורץ למאמן שלו ואומר, שיחקתי אותה. יתרון 6 לבולגרים, אותו יתרון, איתו ירדו להפסקה. זו גם התוצאה אחרי 3.5 דקות ברבע הזה. קארסון. של סוטירו. מגי לוחץ אותו, מגי חוטף לו, גם ג'ונסון שם, והנה ניקולוב על הפרקט, וזו מלחמה של גמר. והעסק קצת מתחמם שם בין ניקולוב למגי. מגי בורח מהאירוע. ניקולוב עדיין בעיצומו. כן, לדעתי מגי גם זה שהחל את האירוע. ומי קם להרגיע? היי, נאמבר 4! קם, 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 בוטו, קם, קם! There is a two possibilities. Either you play, no, no, listen! Either you will play, or you will go both out of them. Decided, okay? No more! אני לא יודע עד כמה ג'ונסון היה מעורב במהלך הזה, כי כאן, אחר המאבק האדיר הזה, אתה יודע מה, באמת מאבק אדיר והשריקה לביניים, אז פה יש איזושהי תגובה של מגי, ואז על התגובה של מגי מגיעה תגובה בחזרה. לא הבנתי על מה הוא התעצבן, לא ראיתי שום דבר שקרה שם מעבר למאבק על הכדור. מישהו אמר משהו למישהו. עודד, עכשיו זה הזמן לדבר על הפיל שבחדר. כן. הפועל חולון בעונה פנומנלית עד עכשיו. נכון. הפועל חולון הפסידה בגמר גביע ווינר למכבי תל אביב. אכן. הפסידה בחצי גמר גביע המדינה משחק שהיא כבר ניצחה מול מכבי תל אביב. נכון. ואם אתה חושב שבשלב הזה, אוקיי, הייתה את הסחיתות של ההתחלה שהשתלבה ביהירות, ראינו את זה במאמץ ההגנתי שלא היה, בזיזול ההתקיפי שהוביל לזריקות לו לעניין. עכשיו הגיע הרגע של הלחץ, והלחץ הוא לא רק בגלל המשחק היום, הלחץ הוא בגלל, ושמענו את זה ברעיונות של דדס, בגלל כל המפעלים שאיבדו עד עכשיו. אז ברוכים הבאים למשחק הגמר, עכשיו התחלנו. אוקיי, 6 דקות ורבע לסיום רבע מספר 3, יתרון 6 לבולגרים. ג'ונסון יחיס את זה, לוורקמן. מגי מנסה להשתחרר מקארסון ולא מצליח. אולי בפוסט-אפ, וזה מגיע אליו. קארסון נצמד. מגי, סוף שעון לחולון. מגי לתוך הצבע, יש עבירה. גם מקבל זריקות על זה טיירוס מגי. ואתם יכולים להמשיך ולבחור. שחקן מצטיין לערב הזה. שילבו את המילה מצטיין. בחירתכן לפייסבוק של ערוץ הספורט המסנג'ר. תוכלו לזכות בשובר למגוון השדות. מתנת. קולקציית המשקפיים של דיוויד בקאם, בלעדי באירוקה, House of Brands. הקהל בחר, פנדור טובה יותר פי 5 מהמתחרים. דלתות פנדור, סימן שלא התפשרתם. וודקה 3 קילוס, אולטרה פרימיום וודקה. להשיג ברשת בנה משקאות. נאוטיקה ניו קולקשן, עכשיו בחנויות. מגיע מדייק פעמיים, מגיע ל-10. עכשיו הבולגרים בהתקפה עם קארסון. קארסון עד נסה, הוא לוקח אותו לסל, מוציא החוצה, שוב סוטירו פנוי, ושוב הוא מדייק. סוטירו, סוטירו נותן פה חתיכת הצגה. כן, שחקן נבחרת העתודה הבולגרית בעברו, הוא בן 21 בלבד, ומגי מנסה להחזיר, לא מצליח, מיילס על הריבון בהתקפה. סוטירו עושה עליו עבירה. וסוטירו, הדבר המרכזי שהוא עושה, זה לעמוד מחוץ לקשת 3 דקות ולהכין את עצמו. כשהכדור מגיע, הוא מוכן כבר עם הגוף, עם הידיים, עם הרגליים. הוא אפילו נושם לפני, אני הסתכלתי עליו, מסדר את הנשימה, 3, 2, 1, בום. זה ה... נשימה? נשימה.
מיילס, 3 מ-10 מהשדה לאיזיה מיילס, 25% מחוץ הקשת. פעם ראשונה זורק מהעונשין וקולע. 12 מ-14 עד קולע פועל חולון, 86%. עוד זריקה למיילס כדי להגיע לדו ספרתי. זה מה שקורה. יתרון 5, פלובדיף. כמה פלובדיף ו3? 8 מ-18, 44%. דברים טובים מאוד. קרסון מנהל את המשחק מצוין, יש לו 7 אסיסטים ו7 נקודות. עכשיו הוא עובר את זהו, קרסון עם הלוח, איזה מהלך שלו. הביטחון עולה ועולה בצד הבולגרי. כן, הפתרונות אבל, אתה יודע, אוקיי, בסדר, דזהו עשה כל מה שהוא יכול, אבל עדיין הגיעו למצב של מיסמץ', קרסון הוא שחקן אחד על אחד טוב מאוד. וגי, עם הסיידסטפ, הוא מנסה לבד, וזה לא טוב, היסטריה. קרסון, סוטירו בצד אחד, בצד השני מתחת על גוג'יצה. עכשיו קרסון מלהטט, גוג'ינו, מחזיר את זה לקרסון. גוג'ינו על ג'ונסון, קרסון מקבל את מיילס מאחורי הגב, בוצ'יצה פנוי ובוצ'יצה קולע. היתרון הבולגרי עולה ל-10, 4.38 לסיום הרבע השלישי. ויש פה רכז אחד שכרגע נמצא דרגה אחת מעל המשחק ומקבל כל הזמן את הגבוה של חולון, הפעם את מיילס, ומפעיל את השחקנים שקולים באחוזים נהדרים מחוץ לקשת. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, פענו על החידה היומית, ואולי תזכו בשובר. מתנת? מברגה? לך על ההנטר! הנטר, אל תהיה ילד. קיה פיקנטו, המיני הנמכרת בישראל, בגרסת ג'יטי ליין, מעוצבת וספורטיבית. התגעגענו לקהל. DBB, share the moment. אתה שהמשחק ייגבר בטקו. וגם מילה? אני! לא תשלח. איך תיקח? הלוואה מההורים. אין מצב. אז מכאן. הלוואה באחוז וחצי ריבית פחות מהבנק. First of all, it's very important, the effort, two reasons. First reason is that this league maybe doesn't have the big name of, let's say, FIBA Europe Cup or BCL, but as far as difficulty, for me it was much more difficult than FIBA Euro Cup, let's say. Because we need to beat Eilat, Nesiona, Hapoel Tel Aviv, Galil. No way they are this level teams in FIBA Europe Cup. So as far as difficulty and difficult level, it's more very important. Also, for this reason, take value the historical part of this to put ourselves in the office close to the league that the team won, end of 2009 and 2017-18 the cup, you know, this to add some history, and very important. מדבר סטפן דדס על החשיבות של המפעל הזה וגם על הקושי יותר קשה מהיורופ קאפ, אומר דדס. שיחקנו נגד כל הקבוצות הישראליות המובילות, אנחנו רוצים את הגביע קרוב אלינו בארון, וגם טיירוס מגיע רוצה והוא גולה שלשה, ואחרי זה גם חולון עוצרת את דובדיר. בוא נראה את מגיע מול סופירו. מגיע דוחף אותו ממנו ויוצא לפניני. עכשיו מגיע 6 שניות עכשיו הזריקות, מגיע חושב, תוהה לעצמו מה הוא עושה, הוא נכנס לסל, מסיים בלי הכדור עם 4 עשיריות, זה זמן שאפשר לתפוס ולזרוק. טומיץ' עכשיו רוצה לחזור אצל הבולגרים. אבל למה הוא מבקש מאיתנו? כנס, מה נגיד? החליף את סוטירוב, הוא רואה, המאמן הבולגרי ינקוב, שדדס עובר להרכב נמוך, הוא מגיב בהרכב גבוה. הוא מגיב באפשרויות היחידות שיש לו, יש לו 6 שחקנים כאן. מגיע, לא מגיע אליו, שעון ה-24 מסתיים, כדור, פלובדיב. אי אפשר להתפעל מספיק, או שלא להתפעל מספיק מבוצ'יצה. הדברים שהוא עושה בהגנה, רמת הריגוז שלו, הדרך שבה הוא צפה את המהלך ההתקפי כרגע של חולון ונגע בכדור, כל הדברים שהוא עושה כרגע באמת משדרים אינטליגנציה כל כך גבוהה. הנה עוד שחקן עם אינטליגנציה גבוהה, זהו קרסון, הוא על 8 אסיסטים עם 9 נקודות. אבל 6 עיבודים. בוצ'יצה, מוריד לטומיץ',
כדור חוזר יש של מייס. הרבה מזל. כן, הוא ניסה לא לרדת לרצפה כדי שלא יתפסו אותו. כדור שלו בורח החוץ. עוד מעט ייכנס טיטקוב אצל הבולגרים. עכשיו מגיע ג'ונסון. פניני. סוחט את העבירה מקרסון, ילך לקו. אוקיי, אז סמוך על פניני בסוף שילך למהלך כמו שצריך, יקבל את הכדור עם הגב לסל, מול קרסון, זה חשוב מאוד גם להעיף את קרסון, גם לסחוט ממנו את העבירה השלישית, גם ללכת לקו. והנה קרסון עכשיו מקבל את המנוחה, 3-8 לסיום הרבע הזה, זמן לשים לחץ על טיטקוב, ובכלל מלאכת הובלת הכדור של הבולגרים, גם בקשב יכול להוביל כדור והוא לא כאן, ולמעשה חוץ מטיטקוב, פה אף מנהל משחק על המגרש. וכמה מנהלי משחק יש לחולון? פניני. כן. ופניני. לא, מגיע, אתה מרגיש שהוא רוצה לנצח מאוד את המשחק הזה, אבל אולי אפילו קצת יותר מדי כרגע. אבל כחולון עם 5 נקודות רצופות, והנה בורדיון עושה את מה שצריך, מביא את הלחץ על טיטקוב. הבולגרים צריכים לעבור את החצי, עושים זאת בשנייה האחרונה. אבל הכדור יישאר שלהם. אבל יש פה מסר. יש פה מסר, ועכשיו אתה תצטרך לעבוד קשה. בכלל בשביל להיכנס לתחילת התקפה, להיכנס לפיק אנד רול הראשוני. גם הקהל מעוניין להעביר כאן מסר. הם לא מקשיבים. זה לא עובר להם בראש. ניקולוב עכשיו עם השלשה. גם לא, יש חתיכת מסר כאן. 50% מחוץ הקשת לבולגרים, 10 מ-20. נראה את פניני מול גוג'ינו, לא מצליח להחזיר, הכדור נופל לידיים של מגיע, אבל פגע בסל מהצד האחורי שלו. כן, אבל אתה יודע, התאמות קטנות ונחמדות, מקודם פניני בפוסט-אפ על קרסון, אז עכשיו הוא היה צריך להתמודד עם גוג'ינו, וכאן, תחת הלחץ של חולון שמתפרעת על הכדור, אבל זונחת את קווי המסירה, ניקולוב מרים את השלושה. הנה ניקולוב. וויציצה, נתקע בלי כדרור, מוציא לטיטקו. טיטקוב מחפש את טומיץ', הסירה הזו קצת יומרנית לאוברה טומיץ' והולכת לאיבוד. אפשר להפעיל יותר לחץ, אפשר לקחת יותר סיכונים הגנתיים, לא יכול כרגע להוריד כדרור טיטקוב. קריס ג'ונסון יורד, ססטינה עולה, פניני ומגיב בחילופי דברים, כבר כמה התקפות. לא כל כך ברור לי על מה בדיוק פניני רוצה שלא קורה. אני אסביר. הוא רוצה לנצח. בוא נתחיל מזה ואפשר גם לסיים מזה, אבל פניני בטירוף על האופן שבו חולון פתחה את המשחק. בטירוף. מכל הכיוונים, מהספסל, על המגרש, מכל הכיוונים, על הדרך היהירה שבה חולון פתחה את המשחק. ססטינה, נותן את זה לפניני. מגיע. מחזיר לפניני על טיטקוב, 2 איתו, יש עבירה, ופניני שוב נשלח לקו העונשין. עבירה של ניקולוב, עבירה שנייה, שביעית בסך הכל של הבולגרים ברבע הזה, לעומת 3 בלבד של חולון. אין למה לשמור את העבירות. אין למה לשמור את העבירות, אולי לחצי גמר הליגה הבולגרית. אולי, נכון. הם ישחקו נגד הקבוצה שסיימה במקום הראשון, ריבסקי. קלובדיב הזו סיימה את העונה הסדירה במאזן שלילי. ואז ניצחה את הרביעית בטבלה, צ'רנומורץ, 2-0, קל. שאלתי את עוזר האמן, תגיד מה, הוא אומר, תקשיב, היה לנו לוז מאוד מאוד קשה, סטייל חולון, פתאום 4 משחקים בשבוע, לא עמדנו בזה. ועכשיו, בפלייאוף, הם עובדים בזה. 17-18. אז זה גם משחק שטיפה הפך להיות יותר מגוון, לאחר שבתחילת המשחק ראינו רק הפגזות. גוג'ינו, לטיטקוב. בולגרים מגיעים לסוף השעון, טיטקוב על בורדיון, בורדיון חוטף ממנו. עבודה עתירה של בורדיון, שהוא לא דווקא השחקן הכי מהיר פה. אני רואה את מגיע. חולון רוצה לצמצם נזקים עד הרבע האחרון. הסירה של מגיע. אני מרגיש שגם סיסטינה קיבל פה כמה הרגלים רעים. אוקיי? היה פיק אנד רול ראשוני, הכדור הולך לפניני, סיסטינה צריך לעמוד בצבע ולהיות מטרה למסירה מלמעלה למטה, להיי-לואו. אבל במקום זה הוא נתקע באזורים של קו השלוש, ורק אם אין ברירה הוא מתחיל לעשות איזושהי תנועה. 13 שניות נותרו את שעון הזריקות להפועל חולון. מגיע איזה שיכניס את הכדור למגרש. לפניני. סרצה לחסימות ומגיע בורח לדלת האחורית, זה הולך לשום מקום. אוקיי, זה תרגיל שהוא דלת המעלית בצד אחד, כלומר מיילס יוצא בין חסימה של שני שחקנים בצד אחד ומגיע נמצא בצד השני, אבל לא ראינו את הבקטור הזה מצליח אפילו פעם אחת היום.
וגי כמעט חוטף, אגב, דיברנו בתחילת הרבע על הריס, בינתיים לא. אז כבר זה לא אמור לקרות. וגי עם שלוש עבירות, וגי בקצב הזה, אני לא יודע מתי אפשר לתת לו לנוח. כי אין עוד מלבדו בעצם. ואם לא שילבת בשלבים מוקדמים יותר את נתמסגב, אז לא אמור לקרות עכשיו. רוג'ינו, עם הקרוס אובר על מיילס, זה הולך לשום מקום. לובדים שומרת על היתרון של הדקה ב-17 שניות לסיום הרבע השלישי. עכשיו בגיל. דיני רוצה את הכדור הזה, הוא חופשי. יותר על הזריקה. לטובת מגי, מגי ייקח אותה. וגם איתה. הנה מגי, מתחיל להשתלט פה על העסק. כן, מצד אחד זו קבוצה מאוד לא מאוזנת של חולון. פניני בעמדה מספר 3, מורדיון ב-2, אבל המהלכים הולכים עכשיו דרך פניני, כולל האנדוף האחרון הזה שלו עם מגי. תתקו, מורדיון רוצה חלק מהגופייה שלו. עכשיו מיילס חוטף את זה, ומיילס הולך קדימה. מיילס על ניקולו! יש פוסר, יש גם עבירה. ויש צלם שנפגע מתחת לסל, בואו נקווה שהוא בסדר, הנה הוא בסדר. וניקולו פה נענש על דווקא על המאמץ שלו, לא היה מוכן לוותר על המהלך, אז היכה את חולון גם בזריקת עונשין נוספת. מיילס הוציא את כל העצבים שלו על הטבעת, הוא עם 12, ויכול לקבוע כאן שוויון. וחולון מקסמה לחלוטין את הדקות שבהן קרסון היה על הספסל. טיטקוף כרגע מסיים את המשחק הזה, לדעתי, את הרגע הזה במינוס 7. עכשיו צריכה להתמודד בחזרה עם הרכז המוביל של הקבוצה הבולגרית. שוויון 64, יש עבירה של בורדיון, עבירה האחרונה שהייתה לתת. טיטקוף מינוס 7, כמו שאמרת. לזה הוא חוזר, מחליף את מיילס, נותן לו קצת מנוחה. הרבה דקות, הרבה מעבר לדקות שחשבו שתיתנו לה. בסוף מה הפגישה? שמע, זה הרכב מוטרף של חולון. תזהו, ססטינה, מיילס, פניני ובורדיון. רעש מחריש אוזניים כאן באולם בחולון. בוא נראה איך זה משפיע על קרסון. מול בורדיון. מאחורי הגב לגוג'ינו מסתובב ברגע וגוג'ינו עושה לקהל. תתחילו להירגע, אסיסט מספר 9. 9 כדור אחרון, חולון, אצל פניני. קרסון עליו. פניני רוצה את השלשה, מחתיק. קרסון על הריבאונד, קרסון מחצי מגרש כדי לסגור את הרבע השלישי, זה בחוץ. 66 לובדים, 64 פועל חולון, רבע אחרון דרמטי לפנינו, מי היה מאמין? חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, פעלו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? פתרונות הנדסיים זה אלום לייט. אלום לייט, כשזה טוב, רואים ישר. הונדה CRV, עכשיו ב-1,299 שקלים במשך 60 חודשים. בית או חוץ, ליגה או גביע, העיקר שתבוא כמו שאתה, ותשתה משהו, גולדסטאר. פומה סלקט, שיתופי הפעולה הייחודיים, עכשיו בחנויות ובאונליין, פקטורי 54. פומה. בכל מפגש עם החבר'ה זה ברור. עם אינוקסי 5, אתה חזק מול הגנטיקה. We have a long way to go, creating good habits. Gotta hope that everything will work out at the end. Yannis is there! Yannis! What the fuck? To Griffin. He's got it! Just got to appreciate it sometimes. Three! Good! Irving spins on the baseline. Elevates! Yannis! Lopez! Underneath! An oh my moment! The rim will feel that one tomorrow. Do you know how many cup finals Guy Pnini won in his career? I don't. How many? 17. Wow. So how comfortable is it to play alongside such an experienced and successful player? Very comfortable. He's like another coach on the court. So anything goes wrong, if you want to know anything, you just look at him. And he usually knows the answer.
וכמו עוד מאמן על המגרש, אומר סי-ג'י הייס על גיא פניני, בתשובה על העובדה שיש לו 17 תארים בקריירה, הוא רוצה את מספר 18. אומרים עניי, מה אתה שומע בין הרבעים? קודם כל, שימו לב שחולון עולה באותו הרכב, סטפן אודדס אומר לטיירוס מגיע, אני רוצה לשמור עליך מהפאול הרביעי. בהתקפה אומר דדס לשחקנים, יש לנו יתרון גובה לכל שחקן שלא יקבל את הכדור, על ג'אי קרסון מבקש לשחק על המיסמץ' הזה. אוקיי, בוא נראה, ברמה הקלינית, מיקרו, הולכים פוסט, הבורדיון עכשיו. היינו מקודם את בוצ'יצה עם ההחטאה הראשונה שלו במשחק. עכשיו בורדיון מסתובב על קרסון, מוציא את זה למאץ. היתרון חוזר לחולון. אני נותן את האסיסט הזה למאנהיים. מאנהיים סידר תרגיל, חולון הלכה כירורגית. כמו שחולון עושה לאורך כל העונה. זיהתה מי שומר על קרסון, דרך בורדיון, שלשה קלה. משחקים כאן על גביע, אפשר להרגיש את זה באווירה מסביב. קרסון עכשיו. הבולגרים מוצאים את זה בפיגור אחרי הרבה דקות שהם מובילים, אז רכז זאת חזקה מדי. נופל את העיניים של דזהו, והנה בורדיון, הוא גם הרכז. עוד פעם. יציאה חזקה של ניקולו, עבירה שלישית שלו. נסה להיזכר מתי הפעם האחרונה שחולון הובילה. 21-19. טוב אתה ברמת הזיכרון, והנה המהלך הזה של הגב לסל שמסתיים בשלשה. שום סיבה לראות משהו אחר עכשיו בהתקפה. בורדיון. ססטינה. נחזיר לבורדיון. זהו מיילס. החוצה לבורדיון. עכשיו יש לו שלשה פנויה. היא ערך מסתיימת בארבול. הניסיון של ססטינה אחרי הזמן. אבל למה? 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 למה עכשיו מנסים איזושהי חדירה של בורדיון או של איזיה מיילס או של כל שחקן אחר? הרגע עשית נקודות מהמצ'אפ, מהמיסמט שדיברת עליו בפסק הזמן. מה הסיבה לעשות משהו אחר בהתקפה? יכול שיהיה יוותר כאן עוד קצת זמן לחולון, כך לפי אופר מאנהיים שרוצה לבדוק את זה ולדעת אם יש פה באמת עוד שביב הזדמנות. לדעתי זה המוניטור הראשון בארבעת משחקי ה... לפחות בשניים שאנחנו עשינו, זה המוניטור הראשון. יפה. מגיע 8.38 לסיום הרבע האחרון של הגמר. תן לנו את השעון האחרון. 1.07. אוקיי, 7 עשיריות. 0.7! כדור יש של חולון מתחת לסף. זה אומר שעוד אפשר לקלוע כאן. פניני, אנחנו יודעים מה הוא עושה כשהוא מתחת לסל. איפה אתה זהו? הנה הוא, במקום שהוא צריך להיות בו. צריך לראות גם את סיסטינה בצד הרחוק. גם פניני ראה את סיסטינה בצד הרחוק, אבל הייתה חומה בדרך. סליחה. חומת גוג'ינו. זה כמו קו מג'ינו. אוקיי, עכשיו המטרה היא קרסון. נדבר על החשיבות שלו. כל החזרה של חולון בדקות שבהן קרסון ינח. קרסון עם פלוס מינוס 9. השחקן הכי משמעותי בקבוצה הבולגרית צריך להכריח שחקנים אחרים להיות איזשהו קלות ההחלטה. בוא נראה עכשיו את גוג'ינו, נותן את זה לניקולו. גוצ'יצה. אני מעלה גוג'ינו, הזריקה הזו בורחת החוצה והריבונד אצל ססטינה. אין סיבה שכל הכדורים החוזרים, או יותר נכון, כל הכדורים החוזרים צריכים להיות בידיים, הצהובות. פניני עכשיו לבורדיון, ססטינה מחפש את זהו. ססטינה ייקח את זה לבד, יסיים עם הדאון. מהלך יפהפה של נייט ססטינה. חולון ממשיכה את הריצה שלה, היא מובילה ב3 עכשיו. ניקולוב, עבירת מגן של ססטינה. לא בטוח שלא היו צעדים לפני כן, אבל ססטינה מכניס את האנרגיות האלו. גם ססטינה עם פלוס מינוס חיובי. בסך הכל לקח כמה זרקות בעייתיות בתחילת המשחק, אבל מאוד אגרסיבי. מתקיף את הטבעת, והנה חולון אולי מקבל את הניצות שהייתה זקוקה לו כל כך. פסק זמן בולגרי בפיגור 3-7.54 לסיום המשחק. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, פענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? לרוכשים ביטוח רכב מקיף וחובה ב-AIG מגיע 3 חודשים מתנה במקיף וחודש בחובה. פשו 3008, זוכה רכב הפנאי הטוב בישראל על פי ויינט. We are Lions. פומה סלקט, שיתופי הפעולה הייחודיים עכשיו בחנויות ובאונליין, Factory 54. פומה. שלמות זה כשמחתיים בכוונה עונשין כדי לשחות שלושה. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. חדש, בלונן מוסקטו. בלונן, have fun.
How good is this do or die game as a preparation for the final eight next week? It's huge because we're going to be in the same situation. It's win or you go home, basically. So it's a good start for us. זו התחלה טובה כהכנה למשחק של להיות או לחדול בשבוע הבא, אבל אם חולון תשחק נגד בורגוס כמו שהיא משחקת הערב, זה לא טוב. לא, אבל היא לא תשחק כך נגד בורגוס. הבעיות, אם יגיעו, יגיעו במקומות אחרים. כדור של פלובדיב, 16 שניות על שון הזריקות, 7:54 על שון המשחק. בוצ'יצה, יש לו את פניני צמוד לדופייה. רוצ'יצה מנסה ולא מצליח, חולון עכשיו בעבודה הגנתית אחרת לחלוטין. האיש שאחראי על הקאמבק, זה האיש שסוחט עכשיו את האווירה. האיש שאחראי על הקאמבק, החל מהרגע שבו התחיל ללחוץ על טיקטוב, הרכז המחליף של הבולגרים, דרך מהלך התקפי אחד אגרסיבי על אותו, על קרסון, האיש של הקאמבק. קרסון זו העבירה הרביעית שלו, עכשיו פניני, סיסטינה. מיילס בסיבוב, על סוטירו, הכל נכנס עכשיו לאיזיה מיילס, הוא כבר עם 18 נקודות, בדיוק כמו בחצי הגמר. הרכב שלושת הסנטרים. שלושת הסנטרים. ושני הפורדים. כן, אז נגד גלבוע, חולון מנצחת עם מיילס בעמדה מספר 5, עכשיו מיילס משחק בעמדה מספר 3? באיזה עמדה שאתה רוצה? 3. אוקיי. פניני 1. בורדיון אחד. בורדיון אחד, פניני שתיים. זה כמו חידה בבגרות. מדהים. מי שעכשיו מוביל את הכדור הוא בוטיצה, נותן את זה לקרסון, אבל שון ה-24 עברו כבר 8 שניות. הבולגרים לא שומעים כבר את עצמם. הכל התחיל מזה שבורדיון ישב לקרסון על האוזן. בדיוק. מלמד אותו מושגים חדשים בצרפתית. כשאנחנו מדברים על שחקנים שחולון העריך את החוזה שלהם לקראת השנה הבאה, העובדה שלא שמענו עדיין את השם של בורדיון, בעיניי זה מוזר. אולי עוד נשמע, ססטינה לדזהו. על גוג'ינו דזהו עושה צעדים. איבוד כדור נוסף. ה-17 של חולון, החמישי של דזהו. שתי הקבוצות עם 17 עיבודי כדור עד כה. דזהו אחראי על הבלגן של ההתחלה. אתה יודע מה? אם צריך לסמן מהלך אחד שהראה את הזכיחות של חולון בהתחלה, זו מסירה היא מעל הכתף שהלכה ליציע. הנה בורדיון. עוד עיבוד של קרסון לבורדיון, ססטינה לפניני. מוותר על זה. מוותר על זה. מנסה להכניס לבורדיון, זה מגיע אליו. בורדיון מסתובב עם הלוח. יש עליו עבירה. אתם מוזמנים להמשיך ולבחור את השחקן המצטיין כאן בגמר הליגה הבלקנית. שלחו את המילה מצטיין בחירתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט במסנג'ר, ובואו לזכות בשובר למגוון השאלות. מתנה. MG, מותג הרכב החשמלי הנמכר ביותר בישראל. הזמינו עכשיו באתר, המלאי מוגבל. פתרונות הנדסיים זה אלומלייט. אלומלייט, כשזה טוב, רואים ישר. משק האנרגיה של ישראל זקוק למהנדסים. הנדסת אנרגיה, גז ונפט, באקדמית כנרת. BMW, סדרה 3. Sometimes electric, always BMW. בורדיון מחטיא את הזריקה הראשונה. הכדור השני שלו הולך טוב. פניני שמסר את הכדור לבורדיון, הרי המסירה לא הייתה טובה. אז בהתחלה הוא מסמן את דדס, תופס את הראש ואומר, אוי, טעות שלי, טעות שלי. ואז הוא מסתובב וצורח על בורדיון, מה אתה מסמן לי בידיים? קרסון. לובדיב מתקשה לעשות נקודות, אולי דרך תומיץ'. תומיץ' עם עבר, משחק מצוין של אוברה תומיץ', יש לו כבר 16. חולון 72, לובדיב 68. אלו היו הנקודות הראשונות של הבולגרים ברבע האחרון. פניני. ודזהו, בלבול בהגנה. ודזהו, מנצל את זה, פניני מנצל את זה. פניני עם האסיסט החמישי שלו. קרסון. גוג'ינו. תומיץ', יש עבירה של דזהו. עבירה שנייה. אז בוא נראה את הרכז גיא פניני מריץ פיק אנד רול. אז יש פה חילוף, דזהו נועל מושלם את טיטקוב. ואז מגיע המסירה. עכשיו חוזר, טיירוס מגיע, חשבונו של פניני, מחליפים רכז ברכז. בוצ'יצה
לקרסון. קרסון סובל תחת בורדיון בדקות האחרונות, לא מצליח לנהל את המשחק של הבולגרים. סוטירוב, עוד עבירה של ססטינה. חולון אגרסיבית, זה עולה בעבירות. ססטינה עם הרביעית. שלישית קבוצתית של חולון ברבע הזה, גם לפלובדיב שלוש. קרסון. יש עוד שבע שניות, קרסון מתחיל את התנועה, מוציא לטומיץ'. טומיץ' מעל דזהו קצר, יש עבירה של דזהו שרץ רחוק רחוק כדי לא לקבל טכניק. בורדיון מכוון תוך כדי החדירה לסל של קרסון, הוא מכוון אותו שמאלה. מי שנמצא משמאלו של קרסון זה האיש שמקבל עכשיו את הכדור. דזהו אמור להיות יותר קרוב אליו ומוכן, אבל דזהו מגיע בתנועה ולדעתי גם מייצר את המגע הזה. רק שבע פעמים הגיע פלובדיב לקו העונשין, למרות שסחטה 18 עבירות. עכשיו בורדיון יורד ופניני חוזר מחיאות כפיים של הקהל לבורדיון על העבודה הגנתית. זה אומר שמגיע יחזור לקרסון לחמש דקות ו-38 שניות. טומיץ', דור ראשון טוב. מגיע לו המסאז' הזה לבורדיון. שתיים משתיים לטומיץ'. יקרה מה שיקרה כאן, פלובדיב להוריד את הכובע. אתה יודע מה, מגיע למפעל הזה שהשנה היה חשוב מאי פעם, מגיע לו להסתיים במשחק גמר כזה. טומיץ' מחטיא את הזריקה השלישית, היתרון של חולון נותר על 4 נקודות, 5 דקות וחצי לסיום. מגיע לפניני וזהו, מגיע לחסימה. פניני מוצא את מייס, יוצא את זה חזרה, זה מגיע לבלגי, וזהו סוף שעון, ההתקפה תקועה, אז זהו עושה את זה. דווקא אתה יודע, בוסף נגיד הרכב שלושת הגבוהים של הבולגרים, זה מהלך קצת יותר קשה, וזו זריקה קשה של דזהו. 10 נקודות לדזהו, עוד שחקן בדו ספרתי, עכשיו היא האחרונה של סוטירו. פחות לכדרר מבחינתו של סוטירו, ויותר לצאת על חסימות ולזרוק. בדיוק, כל שחקן שהוא לא קרסון, שיקדרר, ואז אפשר להפעיל עליו את הלחץ הזה ולייצר את איבודי הכדור. בוצ'יצה יורד, ניקולוב חוזר. חמש דקות אחרונות של כדורסל בגמר הליגה הבלקנית. הפועל חולון ביתרון 76-70. מגיע. נותן לפניני. מיילס לוקח את זה, זה בחוץ, אבל מגיע. מגיע מוצא יריב אתלטי, למרות שהוא נמוך ממנו. אז על החסימה, על חסימה, זה תרגיל שחולון הולכת עליו לא מעט, איזיה מיילס מרים את הזריקה, איזיה מיילס זה 3? 3 מ-10. פניני, למגי, אומרים לו זרוק, מה הוא יעשה? מה מגי יעשה, מעדיף את החדירה, נתקל שם בניקולוב, הכדור חוזר אליו. 18 נקודות כבר לטיירוס מגי, עד חולון, בוטח עכשיו טווח ביטחון, קרסון ממהר לסל, קרסון בשמאל, יש עבירה. זה הישר מהפלייבוק של חולון. שוב ניקולוב מעורב בעניינים, אבל הוא רק נופל, וכולם רק באים להרים אותו. We stopped the game before. We stopped. האם היה מרפק של ססטינה? היה פלום. לא היה כלום. ראית אבל את השוני בין השופטים שמאנם אומר לו בוא נבדוק, והשופט השני אומר לא. עזוב, ראינו. עזוב, ראינו, הכל טוב. פלום. שורקים עבירה בלתי ספורטיבית לססטינה. זה אומר 4 זריקות, לא? אבל למה? למה? הייתה תנועה עם היד, אבל התנועה הזאת לא יצרה את המגע הזה.
עוד פעם. רק העובדה שהוא הזיז את המרבק, לא, לא קיבלו את ההחלטה הסופית. אם זה סלסטינה הוא בחוץ, אבל חכה. עוד לא, עוד יש פה דיונים. יש, אין אחידות דעים כרגע בין השופטים. לפלובדיב וכדור. לדעתי מנהיים מרגיש לא נעים עם השריקה הזו וניסה לשכנע אחרת. הוא לא השופט הבכיר כאן. הוא לא יכול לעשות אוברולינג. זה מה שראו אבל במוניטור. תומיץ' מסביר לדדס את מה שאנחנו ראינו במוניטור. זו עוד יכולה להיות שריקה משמעותית מאוד בגורל המשחק הזה. סלסטינה מסיים את הערב עם 14 נקודות, 5 ריבאונדים, פלוס מינוס של 17 בדקות שלו על הפרקט. טיש ג'ונסון חוזר. נתחיל עם מצעד זריקות העונשין. קודם כל קרסון פעמיים, קרסון על 0, על 1 ב-4. שתיים מחמש אחרי הזריקה הזו. דאבל דאבל לקרסון, 10 נקודות, 11 אסיסטים, יש לו גם 7 איבודי כדור. נפתיע את הזריקה השנייה ואתם יכולים להמשיך ולבחור את השחקן המצטיין, שילבו את המילה מצטיין, בחירתכם לפייסבוק של ערוץ הספורט המסנג'ר, תוכלו לזכות בשובר למגוון השתות, מתנת. פומה סלקט, שיתופי הפעולה הייחודיים עכשיו בחנויות ובאונליין, פקטורי 54. פומה. ויש עוד אירוע ספורט שמתקרב אלינו, איך נראה? רק בטלוויזיה של LG 14-4 תקו-תקו שוויון חדש, בלונן מוסקטו בלונן, איפה? פטישון? לך על ההנטר הנטר, אל תהיה ילד. אז הבולגרים מדייקים בשלוש מארבע זריקות מקו העונשין, מורידים לחמש והכדור שלהם. אוג'ינו קרסון מנסה לברוח, קרסון משתלט על זה, מיילס מגיע לעזור, אין עבירה, הכדור יהיה בולגרי, המשחק הזה קצת בורח מהשופטים. קצת בורח וגם קצת ברח עכשיו לקריס ג'ונסון, קריס ג'ונסון צריך לשמור על האיש הזה בתמונה, קרסון, אבל הוא פשוט נרדם, פשוט נרדם, ומה היה כאן? חוץ שקרסון קצת דחף את מגי, בוצ'יצה חוזר. החליף את גוג'ינו ופניני ישר מסמן עליי, אני לוקח אותו כי בוצ'יצה זה שחקן שבעיקר צריכים להיות מאוד עירניים אליו. שבע שניות עכשיו מזריקות לבולגרים, הנה בוצ'יצה מחפש דרך להגיע לסל, הזמן הולך ונגמר, בוצ'יצה לא רואה את השעון וזה מאוחר מדי. עליי עליי עליי, פניני רצה את בוצ'יצה וקיבל את בוצ'יצה ובצד השני מיילס וניקולוב החליפו כמה מילות ברכה בבלקנית. יש בתי שפה כזו? ממשיכים להחליף מילות ברכה. מקסים, גמר. צמוד ומעניין. 4 דקות אחרונות, מתחילות עכשיו. וזהו, יש שם רגל של טומיץ'. פניני, הוא לא מבין איך הם הגיעו למצב הזה. כל הזמן, זה כל מה שעובר לו בראש. למה הסתבכת? למה? עכשיו זה לא מעניין. מה שחשוב זה איך מניפים. ג'ונסון, פניני יודע להניף. יודע להניף. יניף גם הערב אולי. מגי, עם קרסון עליו, וקרסון יש 4 עבירות. מגי מוציא החוצה, על ידי זהו, מוותר על הזריקה לטובת חדירה, מוריד את זה למיילס, נעצר בלי עבירה, וזה כדור של סוטירוב ופלובדיב. בעל הבית, קרסון. מוציא החוצה לטומיץ', ניקולוב. מול ג'ונסון, חפשים להכניס את זה לטומיץ' וצריכים לזכור שם את סוטירו.
שלא ימשיך פה בהופעה לרנזקיצית הזאת שלו, של מי שאוהדי מכבי תל אביב שזוכרים את המפגש עם אולימפיאקוס. גוג'ינו מחליף את טומיץ', וטומיץ' אומר, אני? עכשיו? אוקיי. כדור מתחת עשה, 9 שניות, עכשיו מזריקות, גוג'ינו, בשביל זה הוא נכנס, אבל הוא מכתיב, סוקירוב נלחם על הכדור, לא משיג אותו, זה אצל מגי, עבירה בולגרית. אבל עדיין אין זריקות, זו רק העבירה הרביעית הקבוצתית. סוטירוב עם עבירה שלישית. למרות שהמהלך האחרון של חולון הסתיים בהחטאה, עדיין זה היה מהלך נכון, דרך פוסט-אפ של מגי על, על קרסון, ואין שום סיבה ללכת לשם שוב. אפשר עוד פעם. טיירוס מגי, 18 נקודות. גם פוסט-אפ קלילי בסדר. הנה יוצא מחוץ לקשת השלוש. שירים אותו חופשי, הוא מעדיף את ג'ונסון בפינה, זו הפינה שהוא אוהב! הדור הזה יהיה... של חולון. ג'ונסון בחגיגות היום הולדת שלו עם 3 נקודות, ריבאונד ואסיסט, 3 עבירות ב-17 דקות, פסק זמן, יתרון 5, חולון. מרכזי שחייבים לראות. האם מכבי תל אביב תצליח איפה שמכבי חיפה נעצרה? מכבי חיפה לא מצליחה לברוח למכבי תל אביב. We don't give up. הפועל באר שבע מול מכבי תל אביב, המשחק המרכזי, שני בערוץ הספורט של ישראל. רוצה קצת דזהו? כן. אז יאללה, קח דזהו, הנה פה בחילוף מקבל את הכדור מפליימייקר פניני. ולמרות שיש לדזהו 10 נקודות, ואנחנו תכף נראה עוד מהלך אחד טוב שלו, דזהו חלק גדול מהבעיה של חולון הערב, החל מעיבודי הכדור שלו בהתחלה, המשך בזריקות שאפשר היה לוותר על חלקן בהתחלה, כאן הוא טיפה מתקן, אבל עכשיו זה כבר לא משנה מה היה ברבע הראשון, עכשיו צריך לסיים את זה יפה. 3-8 לסיום, 14 שניות לשון הזריקות, כדור אצל חולון מתחת הסל עם קריש ג'ונסון, מגיע פניני, מיילס ודזהו, משלימים את החמישייה בצהוב. הנה הבלגי, למגי, ניקולו ביטו, ג'ונסון מגיע לעזור בחסימה, פניני נשאר חופשי, מעדיף את מיילס. פניני, על בוצ'יצה, לדזהו. גיא, פניני עם האסיסט, דזהו עם הנקודות. שוב יתרון 8 לחולון. בוצ'יצה. חופר לאחור, פניני מגיע לעזרה, טומיץ' לא מצליח לסיים, ריבאונד אצל מיילס. טוב, פניני השתלט פה על האירוע לגמרי. זה שלו, מה ששלו שלו. השתלט על האירוע בשני צידי המגרש. וזהו, חשב על זה. פניני גם חושב, מאוד מאוד סבלני, לא אומר עם זריקות סתם, גיא פניני עכשיו. מגיע עם החדירה. עוד פעם וזהו, מוותר על זה, בסוף זה יגיע לפניני, מיילס! אחרי הזמן. כאן הוא היה קצת אובר מפרגן. כן, אבל אתה יודע, אנחנו סופרים את השניות שהיו בסוף, אבל השניות שהלכו לאיבוד בהתחלה, כשלא היה ברור מי מגיע לפיקנרול. וזהו מגיע לפיקנרול, קריס ג'ונסון מגיע לפיקנרול, אלה 3 שניות עבודות. קרסון ממהר לסל ונחסם על ידי 2 שחקנים. לומדים, התקשה מאוד להשיג נקודות, יש לה 7 בלבד ברבע האחרון. חולון ביתרון 8, פחות משתי דקות לסיום, צריכה לסיים את העבודה. הנה מגיע לתוך הצבע! כמעט. היינו כאלה באיטליה כמה וכמה. אז הנה מגיע, ובאמת מגיע נראה אחרת לגמרי, חצי שנייה, 18 נקודות בדרך לעוד כמה, מאוד אגרסיבי, והצליח טיפה לצאת מהצפת, כי הוא כבר לא רואה מולו עכשיו את טומיץ', את בוצ'יצה, הוא רואה מולו שחקנים אחרים. מגיע עם הנקודה ה-19 שלו, 5 מ-5 מקו העונשין, אחוזים נהדרים בערב של חולון מהקו. כמה שלושות לחולון? 12. מה שמזכיר את הנתון. את הנתון שחולון לא ירדה מכמות דו-ספרתית של שלשות ב-12 המשחקים האחרונים בכל המסגרות. ותודה רבה לצופה ולחבר א' ש' א' ס'.
אתם יודעים שאתם יכולים לשמוע אותנו גם ברדיו. חמש רדיו. מחכים לכם כאן פודקאסטים שמדברים על ספורט בעומק ובניחותה, שבטלוויזיה לא תמיד יש להם זמן. הנוסע המתמיד, עולים לרגל, מאחורי הטבעות, ספיק אנד רול, שלב המוקדמות, שמות מסתוריים שמאחוריהם מסתתרים פודקאסטים מרתקים, ויש גם את פודקאסט ה-NBA, שם פשוט, אבל עם תוכן שהולך ומסתבך. חמש רדיו קוראים לאפליקציה, תורידו ונשתמע. אין מדד יותר מעצבן במשחק כדורסל ממדד הפלוס מינוס, כי הרבה פעמים יש לך מדד חיובי בגלל דברים שלא באמת בזכותך, או מדד שלי בגלל דברים שלא באמת באחריותך. אבל שגיא פליני נמצא עכשיו על מדד פלוס מינוס של 11, כולנו מבינים למה. כי גיא פליני הוא השחקן הכי חשוב של הפועל חולון במהלך המשחק הזה, ולא רק בהתקפה, ולא רק בקבלת ההחלטות, אלא גם בכמה פעולות הגנתיות ברמת האחד על אחד, וברמת העזרה ההגנתית, כשהוא התייצב, הקבוצה התייצבה. עומרי מנה, מה המפתחות של דדס לקראת סיום המשחק הזה כדי להשיג את הניצחון? קודם כל אומר דדס להימנע מעבירה לפני הוצאת הכדור כדי לא לקבל עבירה בלתי ספורטיבית. הוא לא רוצה חילופים אוטומטיים על כל חסימה. טיטקוף עכשיו על המגרש, נלחץ על ידי מגי. סוף שעון, טיטקוף, לוקח את זה וקולע משום מקום ובדרך לא דרך. מוריד לשמונה. פניני, עבירה של טיטקוב. פניני ילך לקו. תראה את המספרים האלה, 2-8 לפלובדיב לאורך כל הרבע, וזה מלמד משהו על הדרך שבה החולון מגיבה, או יותר נכון, הדרך שבה החולון אגרסיבית ומתקיפה בהגנה. חשבתי שקרסון יצא בחמש עבירות, אבל הוא עם ארבע, אז למה הוא לא על המגרש עכשיו? רצו את הובלת הכדור של טיטקוב. אוקיי. פניני עם הנקודה השמינית שלו, יחד עם שישה אסיסטים ושלושה כדורים חוזרים. שתיים משתיים לפניני, שומר על מאזן מושלם מהקו. דקה וחצי לסיום. 85-75 חולון, בערב נהדר מקו העונשין, כמו שצריך במשחק הזה, טיטקוב. וזהו על המגרש, אבל הוא מחטיא, ופניני עם הניטור האמתני מעל כולם. אל תצחיק אותי במשחק כבר. מגי, עם החדירה. ג'ונסון, מיילס, שלשה, בחוץ. הריבאונד יהיה של מגי, הוא נמצא בכל מקום. עכשיו פניני כבר יזרוק, והנה הוא נועץ את המסמר, אומר, זה נגמר חברים, תתחילו לחגוג כאן. דומיץ' בצד השני, זריקה קצרה. 88-75. עכשיו אני בלחץ בגלל הווינר. אני יודע, אני יודע. כדור הזה יהיה של חולון. בפעם הראשונה אוהדי חולון יזכו להניף גביע בבית שלהם, והם חוגגים בהתאם. עכשיו המאמן הבולגרי עושה כבוד לשחקנים שמגיע להם את הכבוד. בוצ'יצה, בוג'ינו, יורדים לספסל. בצד השני טל זך מחליף את מקסים דזהו. כמעט 30 דקות נתן המלגים במשחק הזה. הופעה עצומה של פלובדיב. עצומה של פלובדיב. עם בלי כוח, בלי אנרגיות, אבל עם הרבה רצון. ניני. הולך מתחת הסל לג'ונסון. ג'ונסון, אם לא, ריבאונד. כדור חוזר אצל פניני. יש עבירה של סקולוב. תשמע, אני במתח עכשיו רק בגלל, אני לא רוצה שאלפרי נפגע פה בווינר. אמרת 15, לא? אמרתי. פניני חייב להחתיח. פניני עם 12 נקודות, 6 ריבאונדים ו6 אסיסטים. M, V ו-B. חד משמעית. אתה יודע, אני לא יודע לפי מה בוחרים פה, ואם בוחרים לפי מודד יעילות, או אני לא יודע מה. אבל כשאתה בודק באמת את המהות שמאחורי ה-valuable, החשיבות של שחקן, אם גיא פניני לא משחק הערב, הפועל חולון לא מניפה גביע. הדור ראשון של פניני טוב, השני גם כן. 90-75, ועכשיו פניני מקבל את הסטנדינג אוביישן, הוא יורד לספסל, מחליף אותו דד ברנד ויין. פניני עם ערב של אלוף אירופה, כי כזה הוא. עכשיו טיטקוב מול מקי.
תהיה ההתקפה האחרונה של הבולגרים, וטיטקוב מעיף את זה, מחטיא את זה. תתקיפו! מה עושה מגי? הוא נותן את זה לטל זך, וזך סוחט עבירה וילך לקו. יש פה קרב עם עודד. עכשיו כל היוקרה פה על הכתפיים הצנומות של טל זך. אני בטוח שיש אנשים שזה כואב להם הרבה יותר. טל זך על הקו, כדור ראשון בחוץ. עוד זריקה לזך. כדור שני, בפנים. האם פלורטיבו תנסה לעשות כמשהו בכדור האחרון? סביר להניח שלא, מניחים את הכדור באמצע המגרש. הפועל חולון מסיימת עונה מושלמת בליגה הבלקנית עם זכייה בתואר. חולון היא אלופת הליגה הבלקנית מעונת 2020-2021, תואר רביעי בהיסטוריה של המועדון הזה, תואר אירופי ראשון. אולי בשבוע הבא יצטרף עוד תואר. אנחנו נגיע ונדבר על התואר שיש פה שבוע הבא, בדרגת הקושי, ומה צריך לקרות כדי שחולון תהיה שם תחרותית. אבל פלובדיב הפכה את הזכייה הזו לתחרותית ומענה. כי היא הייתה פה קשוחה, היא הייתה אגרסיבית, הכריחה את חולון ללכת אחורה, להתאמץ, למצוא את הדברים האלה שעושים את ההבדל בין מופע שיכול היה להסתיים בטראומה לבין משחק שמסתיים עם תואר אירופאי. אין ספק שהמשחק הזה עלה על כל הציפיות שלנו מבחינת תחרותית. במשך שלושה רבעים פלובדיב הייתה פה במשחק, הובילה כבר ביתרון דו ספרתי אפילו ברבע השלישי, אבל אז בסופו של דבר היכולת. תנו לפניני להניף את הגביע, זו הבקשה של אוהדי חולון, זה ממש עוד מעט יקרה כאן בהיכל טוטו חולון. החולצות, חולצות האליפות כבר בחוץ. ונחזור להתחלה, הפועל חולון לא הייתה צריכה לשחק במפעל הזה. מהקבוצות הישראליות, היא והפועל ירושלים ונס ציונה, מכיוון והם היו נציגות באירופה, לא היו צריכות את זה. יכלו להמשיך בחייהן, באימונים, אבל הלכו למפעל, השקיעו ברצינות עד הסוף, ומגיע להם התואר הזה. אני מסכים איתך, ואתה יודע מה, זו באמת החלטה מעניינת, וחולון שמתלוננת ובצדק על לוח הזמנים המאוד צפוף, חלק בלתי נפרד ממנו, חלק משמעותי, אלה ההופעות והמשחקים במסגרת הליגה הבלקנית, אני חושב שזה היה שווה את זה. לגמרי, לגמרי. מחליפים קצת חולצות, סטפנוס דדס גם הוא מקבל את התמיכה מהקהל. קבוצה הזו שהייתה בגמר גביע ווינר והפסידה, הפסידה בחצי גמר גביע המדינה, זוכה בתואר הראשון של העונה, נאבקת על עוד שניים בשבוע הבא. היא בשרב הגמר ליגת האלופות בניז'ני נובגורוד מול בורגוס. אחר מכן היא תיאבק גם על האליפות כאן בליגה. פרדריק בורדיון, אחד מקברניטי הניצחון בהגנה שלו על קרסון, שהוציאה את קרסון מהמשחק. אז בסוף הרי חולון היא קבוצה בלי גארדים עם הרבה מאוד פורורדים, והפורורדים היום עשו הבדל. בורדיון ביכולת שלו לשחק בעמדה מספר אחת מעשית גם בהתקפה וגם בהגנה ולהפעיל לחץ, כמו שאתה אומר. קריס ג'ונסון בכמה מהלכים בסוף גם שהפעיל עוד פעם את הלחץ הזה, כי את קרסון כבר לא הרגשנו בדקות האחרונות. יש כאן תותח אחד של קונפטי שכל כך התרגש שהוא יצא מוקדם מהצפוי. שמור את זה לעצמך. טוב, שי, אתה צדקת בסוף עם הווינר. תראה, זה לא קורה כמעט. זה היה מאוד מאוד קרוב. רוב הלקוחות, ההתפלגות הייתה הגיונית. חשבו שזה ייגמר ב-15 ומעלה, אבל זה לא היה ככה כל הערב, 80%, בסוף 80% צדקו, 1% אני צטעה. תראה, קודם כל התרחיש אמור היה להיות שונה, התרחיש אמור היה להיות שחול מובילה 20 צפונה, ואיכשהו האם ההפרש הזה מתכנס בסוף כשהולכת אל הספסל. אבל לא, ההפרש הזה מרמה לחלוטין, זה הפרש השיא של חולון במשחק שהלך צמוד עם יתרון הבולגרים. אנחנו עכשיו עם טקס הענקת הגביע כאן על המגרש, ליגה דל הספורט, הליגה הבלקנית. יושב ראש מנהלת ליגת ווינרסל שמואל פרינקל להעניק את גביע ה-MVP. מה בסוף
היה האלמנט ששינה פה את המשחק עבור חולון. היכולת לנטרל את קרסון. כלומר, היכולת לנטרל את קרסון התחילה מהעבירה השלישית של קרסון שהוריד אותו לספסל, ואז עם הרכז המחליף, עם טיטקוב, שהתקשה מול בורדיון, ולאחר מכן בחזרה של קרסון קיבל את בורדיון, ואחר מכן קריס ג'ונסון. ברגע שחולון הצליחה להעט את הבולגרים, לתסכל אותם שם, העצירות והניצחון הגיעו מהמהלכים ההגנתיים. MVP של הפיינל 4, איזאה מיילס, 18 נקודות בחצי הגמר, 18 נקודות בגמר, ראוי לתואר הזה. אם היו צריכים לחלק רק על הגמר, אנחנו היינו הולכים עם פניני, אבל מיילס, איזה שחקן חולון הביאה לעונה הזאת. איזה שחקן, והיום דיברנו על זה, בחצי הגמר הוא ניצח את המשחק במדע מספר 5, היום עם ההרכיבים המגה משונים של דדה, הוא אולי ניצח את המשחק במדע מספר 3. לבנות הגביעים והמדליות, אני רוצה להזמין את יושב ראש מנהלת הליגה שמואל פרנקל, את מלכ"ל הליגה הבלקנית שי שטריץ, את ראש עיריית חולון מר מוטי ששון, ואת שגרירת בולגריה בישראל, the Bulgarian Ambassador, רומיאנה בצברובה. תכף יעניקו כאן את הגביעים והמדליות, משום מה מוטי ששון, ראש עיריית חולון, מקבל כאן שריקות בוז. השגרירה בולגרית בלייך, נשמע שהבוז הוא כלפי. לא, לא, אנחנו בסדר איתכם, חבר'ה. אחלה, סידרתם לנו יופי של מפעל, תודה רבה, הצלתם לנו את הכדורסל לכמה חודשים. ואתה יודע מה, למי שהתייחס טיפה בזלזול המפעל, ואני מודה שחלקנו גם עשה כן במהלך השנה, אתה יודע מה, אתה מסתכל על האווירה מסביב ועל השמחה של אוהדי חולון, ואתה מבין שזה תואר. זה באמת, באמת תואר, הם עבדו מאוד קשה כדי לזכות בו, והם הולכים ליהנות ממנו ממש מעט, כי במוצאי שבת יש עוד משחק. דיברנו קצת לפני המשחק על השנה הבאה בליגה הבלקנית, האם הולכות להיות קבוצות ישראליות? אם אתה עכשיו קבוצה ישראלית שמחפשת, נקרא לזה, תביעת רגל ראשונה בכדורסל האירופאי, אתה הולך למפעל? אין בך ספק, גם מטבע הדברים, הקבוצות הישראליות שרואות מה קורה עם נס ציונה ומתקנאות ורוצות להיות חלק בעניין הזה, אבל מבינות שהיכולת שלך להירשם ליורופ קאפ ובטח לליגות אחרות היא יכולת מוגבלת. יכולת להיות עד שתי ישראליות למיטב הבנתי ביורופ קאפ, אולי עוד איזה אחת במוקדמות. אם השאר רוצות לשחק, מה רע במפעל הזה? גלבוע גליל מאוד נהנתה והרוויחה מזה כמה דברים בפעם הקודמת, בקדנציה הקודמת. השנה הבאה, בעזרת השם, לא תהיה שנת קורונה מסובכת. למה לא? שחקני פלובדיב מקבלים את המדליות שלהם על המקום השני והמכובד בליגה הבלקנית. פלובדיב, אמרת את זה קודם לכן, נתנו פה מעל ומעבר. אף אחד לא ציפה שהם יצליחו לסחוב את הפועל חולון למשחק צמוד. בטח אחרי שנראו בינוני בחצי הגמר. אבל כששאלנו לפני המשחק, מה קרה לכם נגד בראו? הוא אמרו, תקשיבו, הם באו עם 5 שחקנים, אנחנו ניצחנו אותם כבר 5 פעמים העונה. לא הצלחנו להרים את השחקנים, מה שקרה לחולון הערב, אותו דבר. בדיוק הסיפור עם חולון, שהתמודדה איתם כבר פעמיים וראתה אותם עם 7 שחקנים ואמרה, אוקיי, בסדר, אנחנו נטייל ואנחנו נעבור את זה בקלות, לא ככה גומרים משחקים, אבל כרגע זה כבר לא חשוב. ווצ'יצה עכשיו מקבל מחיאות מכל כפיים מכל הקהל, שחקן נהדר. והעצירה שלו הייתה חלק בלתי נפרד מהיכולת של חולון לסגור עניין בסוף. צריך לומר כמה כיף שהקהל פה, כמה כיף לבולגרים, פתאום לראות קהל, וכמו שאמרת, נקווה שבשנה הבאה נראה את זה כבר בכל המגרשים. וכן יעלו ויבואו שחקני אלופת הליגה הבלקנית, הפועל יונקרדיט חולון. עכשיו תורם של שחקני הפועל חולון, לקבל את את המדליות קודם כל. ואחרי זה תהיה הענפה. מרגיש טוב לחולון לזכות בתואר בלי סל על הבאזר? זה קרה כבר? לא. לא. קריס ג'ונסון חוגג את היום הולדת שלו עם מדליה. עולים פה על הבימה. סי-ג'י הריס לא שיחק הערב, כמובן שהיה חלק גדול מכל ההצלחה של חולון במהלך העונה, וגם השחקנים המשניים כמו אביאל נאמן צדק, הוא קלע 11 נקודות נגד פלובדיב במשחק בבולגריה. בבקשה. מקסים דזהו, וטל זך, וכל החבורה הזו, וססטינה שהצטרף, וגם הוא נתן את שלו במשחק הזה, וגם בשני המשחקים הראשונים נגד פלובדיב. וורקמן חוגג, כמו שראינו את החגיגות ביורופ קאפ, מה שמצטייר החוצה לפעמים זה לא מה שהשחקנים האלה מרגישים.
הם עבדו קשה, הם רוצים לזכות, לחגוג, ליהנות. זו הייתה ליגה ארוכה, הרבה מאוד משחקים, דיבר על זה דדס לפני המשחק. אוקיי, כדי להגיע לשלבים האלה היית צריך להעביר דרך קבוצות חזקות מליגת העל שלנו, ואז לעבור דרך מסעות לא פשוטים גם ברחבי הבלקן, ואז לעבור משחק גמר קשה ומתיש ואגרסיבי כמו המשחק היום. ודדס שעכשיו מסמן הקהל הספיק גם לריב עם הקהל במהלך פסקי הזמן ולהסביר לקהל ועכשיו להודות לקהל ולקבל את אהבת הקהל. האיש הוא הפך להיות אייקון חולני. דדס סימן על המדליה ואמר זה שלכם. בוא מתים עליו. גם שלמה אייזי כאן על הפרקט מאחורי או קרוב אלינו ומאחורי הבימה, למרות שעזב על הנייר, הוא עדיין חלק מהמועדון הזה. כן, לא, לא, זה לא הרגע לדעתי לשאול מה בדיוק מעמדו, בעיקר בגלל שאני לא יודע את התשובה. יש פה גם גביע על המקום השני בליגה, אבל כאן נקבל אותו רוצ'יצה, הקפטן הקרואטי של הקבוצה הבולגרית. סליחה, גוג'ינה כמובן, גוג'ינו האמריקאי, סליחה. עכשיו, בואו נראה מה כישורי הענפה של גיא פניני. בפעם השנייה, תוך שבוע. החליפו את הקונפטי מכתום לצהוב. שמע, אני יכול להתרגל את זה, נראה לי אני אטוס את נישתי. אפשר להיכנס לרוסיה? כן? לא. תלוי מי אתה. איזה כיף, אתה יודע מה? זה שבוע אדיר לכדורסל הישראלי, שבוע אדיר. הייתה חוויה בלתי נשכחת ביד אליהו בסוף השבוע האחרון, במפעל הזה, ביורופ קאפ עם הזכייה של נס ציונה, והיה כיף אדיר היום בגמר. ויאללה, הגיע הזמן של דדס גם להרים משהו. אלו החודשים הטובים ביותר בשנה, אפריל, מאי ויוני, ואם גם מצטרפים גם להצלחה באירופה בכלל ובכלל. אז זהו, אבל היכולת פה לקבל שני מפעלים, את המפעל של המפעל המשני של פיבה, ואז את המפעל של הבלקנים, עם זכיות של קבוצות ישראליות, עם סיפורים של שחקנים ישראלים, כמובן טל דן, וכאן דרך הסיפור הזה של גיא פניני, עוד סיפור של גיא פניני, פשוט כיף גדול. השופט ביקש להצטלם איתו. שיחליף איתו חולצות. כמובן שמבחינתה של חולון, יש לה מעט מאוד זמן לחגוג את התואר הזה. אני שואל אותך שאלה עכשיו. קדימה. יוצאים לחגוג היום? יש משחק בשבת חשוב מאוד נגד הפועל תל אביב. בוא נגיד ככה, דני פרנקו מארגן להם ברגעים אלה כניסה לאיזה מועדון שהם רוצים, חמישי שישי עליו. סיבוב ברים בתל אביב. איפה שאתם רוצים, גם, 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 גם ברגר ייקח אותם זה על הכתפיים. חבר'ה, תשתו הרבה, תגיעו שיקורים במוצש. אז הלוזה... במיוחד עם המצב של התחתית הבוערת כרגע. התחתית כאן היא סיפור עצום בליגה שלנו כאן, בשלב הזה. אז הפועל תל אביב תארח את חולון בשבת, ואז חולון ביום שלישי בבוקר ממריאה לרוסיה, לקראת המשחק ביום חמישי נגד בורגוס, ואנחנו רוצים לשמוע את המאמן המנצח, אלוף הליגה הבלקנית, סטפנוס דדס.
Coach, congratulations. How does it feel to celebrate this trophy in here with the fans? Like we said, it's amazing feeling for something that we suffered from September until now with a lot of games in between the big targets that we had, the league and the BCL. The way that Plovdiv played was amazing and make it very difficult for us and give to us like double value because it wasn't so easy that everybody expected, like we said before the game. Was it worth this title, the tour, the bus riding from Greece to Macedonia? Was it worth for this moment? This is the first thought that we talk about this on the locker room before the game, how much we suffer, including the travelings, the difficult schedule. But in the end, if you try, paid off. The hard work paid off. Everybody speaks about Guy Pnini. Did you learn something new about him and his performance in these kind of games? No, for sure. When I came here, I knew that I would. This type of players, very important is to get to this point. It's very difficult all the journey with players like Pnini. But when you are there, you feel good. You feel comfortable. I guess that the game did not develop the way you imagine it will. And the lineup that turned things around was the three big guys, Freddy Bordioni was in the number one and Guy Pnini in number two. Yeah, yeah. What was through your mind? We tried to play straight low post against Carlson, who was foul trouble, and against number five, and to have the inside-outside game. And this is what we worked. At the same moment, we had size on defense, and we combined good defense with good offense. Anyway, the way we play, we don't have clear positions, so it's not difficult for the players to adjust, if I have this idea. How hungry are you right now to lift another trophy in 10 days from now on? No, it's good, it's good. Confidence, amazing. We feel strong. Also, you feel a little bit lucky on the crowd at the moment. We have some big shots. This gives you a push for the continuation, for sure. Are you going to celebrate tonight? Because in 24 hours, you have Hapoel Tel Aviv. 48 hours. 48 hours, sorry. You want me to play tomorrow, eh? You can like try, it? You did it. No, it's a derby there, we go strong. This trophy will help us for psychology for this game. We will see. And now we go for a small drink, not big drink, and tough continuation. It's very difficult. Thank you very much, guys. Small drink, not big drink. הבנתי סיכום אותך. החגיגות של סטפנוס דדס. מה זה אומר small drink? אתה מבין בשתייה יותר ממני. נכון. מה זה אומר small drink? לפעמים small drink מפיל אותך יותר. אוקיי, okay, זה תלוי באיזה גודל הוא ואיפה אתה שותה. איזה גודל. אז זה אומר סטפנוס דדס, זה היה שווה באמת את כל הרגעים הקשים, את כל נסיעות האוטובוס, המעברים, וכל מה שעבר עליהם במהלך העונה הזו, נותן מוטיבציה להמשך וגם הכנה טובה. מבחינתו של סטפנוס דדס מדבר גם על הליינאפ הזה, אומר אצלנו אין עמדות גם ככה, לא בעיה לשחקנים להתמודד עם זה, שני גבוהים, שלושה פורדים, מה זה משנה, כולם משחקים אצלנו בכל העמדות, מסכם סטפנוס דדס כאשר מאחורינו חגגו, ועכשיו ה-MVP של הפיינל פור זהו איזיה מיילס עם הנעים. איזיה, congratulations first of all. This is your first trophy in your whole career. Yeah. How does it feel? Words can't describe how I feel right now. Like you said, it's my first title overseas. I'm speechless right now. You know, the feeling is amazing. The feeling from the crowd, the feeling of our teammates, you know, it's a great feeling. The game developed, I guess, harder than you thought. What made a difference for you guys at the fourth quarter? We stuck together. This is a really good team. They're a really good team. I tip my hat off to them because they came to fight today. The last time we played them, we won by 30. So they came to fight today. They gave us a run for our money, and I respect them wholeheartedly. But we stayed together in the fourth. We started playing harder defense. We started making big shots. After the tough losses in the Winter Cup and at the semifinal State Cup, did you feel that you have a kind of an unfinished business in order to win a title this season? Absolutely. I remember in the semis when we lost to Maccabi, I remember the same feeling that the team that we just played had. I remember having that feeling and being in the shoes that they were in. So I was happy I was on the other side. I was on the other side of that trophy, so it's a good feeling. And you won also a personal trophy. Yeah. What does it mean for you to be the MVP? It's my first MVP as well. It's a blessing, definitely a blessing. I'm happy to be here, not commit my team, but finally when I was opening, you know, having my back when, you know, when shot goes in or goes out, they have my back no matter what. Thank you very much. All right. Hi, Mom.
זה המאס, מוסר דש לאימא, ה-MVP של הפיינל פור אומר, זה ה-MVP, תואר ה-MVP הראשון בקריירה שלי, זה התואר הראשון בקריירה שלי, אין מילים באמת לתאר את מה שאני מרגיש עד עכשיו, מוריד את הכובע בפני פלובדיב על ההופעה הנהדרת שלהם, הגיעו להילחם ואומר, אני שמח שהפעם היינו בצד המנצח, כי אנחנו יודעים מה פלובדיב הרגישו, גם לנו זה קרה כבר העונה פעמיים נגד מכבי תל אביב. בואו נפתור את החידה שהצגנו בתחילת הערב, כמה נזרים נמנו את הפועל חולון, 1, 2, 3 או 4, התשובה, 3, אחד מהם זכה עכשיו בתואר, אחד מכם זכה בשובר למגוון השתות, מתנה. חושבים שאתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, תענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר, מתנת? אז עם התמונות הללו של אוהדי הפועל חולון חוגגים את תואר אלופת הליגה הבלקנית, אנחנו מסיימים את השידור הזה. שי אוזמן, תודה רבה לך, רבה, לכל כן. הצוות כאן בחולון. תודה לליגה הבלקנית שאירחה אותנו כל כך יפה במהלך העונה הזו. מי יודע, אולי נתראה גם בעונה הבאה. האלופה לפחות מגיעה מישראל. זוהי הפועל חולון. ביי ביי. אתם יודעים הכל על ספורט? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, תענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר, מתנת? לסחור בשוק ההון מכל מקום ובכל זמן. אפליקציית מסחר בשוק ההון של בנק הפועלים. קרם אמן 3-1, שמפו, ג'ל רחצה וגילוח בבקבוק אחד. גם מתקלחים, גם מגלחים. יותר ויותר אנשים לוקחים אחריות על השיער שלהם. אי-הר, המרכז הארצי להשתלות שיער. עכשיו בפלאפון, סמסונג גלקסי S21 5G עם 5 שנות אחריות. פלאפון. תגידו ביי ביי לעולם הישן ותכירו את קארוויז, המהפכה החכמה של רכב יד שנייה. איזה פריצה זו? רוצים פריצה גם על, על הנבחרת? על הנבחרת? רגע, זה הנבחרת או חולון? אוקיי. רגע, מה אנחנו עושים עכשיו? אוקיי. שלא יבוא עדיין. פריצה לחדשות. לילה טוב ברגל ימין, אבל זה היה די קרוב לרגל שמאל. הופעה לא טובה של הפועל חולון במשחק הזה, אבל איכשהו שי מצליחה להתגבר על הקשיים שהבולגרים הציבו בפניה ולנצח כאן. הפועל חולון הגיע למשחק הזה כשהיא בעיקר מזלזלת. ואתה יודע מה? אפשר היה להבין, בינינו גם אנחנו טיפה זיזנו בסיכויים של הקבוצה הבולגרית לעשות פה משהו, אבל הליגה הבלקנית שהייתה כל כך חשובה לכדורסל הישראלי השנה, היא אפשרה לכדורסל הישראלי להמשיך להתקיים במהלך העונה, היא גם זו שעכשיו בסופו של דבר, בסוף הדרך והמסע, מעניקה לחולון את התואר הזה, ומי שזיזר קצת בתואר לא ראה את חגיגות השמחה בסוף, כי חולון הרוויחה את זה ונהנתה מזה מאוד. זה נותן לה משהו לקראת שבוע הבא? רק שמחה, שמחה זה נחמד. ברמת הכדורסל אין שום קשר בין המפעל הזה לבין המפעל שבו היא תתמודד בסוף השבוע הבא. תודה שי, עד כאן מחולון. זה נורא מוזר, כי שינו את הפריים באמצע הפריצה. לא הבנתי לאן מסתכלים. מסתכלים לפה? שינו את הפריים לגמרי באמצע הפריצה. טוב, בסדר. אוקיי, כן, לאיזה מצלמה אנחנו? לזאתי או לזאתי? זאתי. לפה? כן. כן. בואו ניתן לפליני שיעשה תקציר. רק. 1, 2, 3. לא, הוא לא כזה. 1, 2, 3. לא, הוא סגור. הוא סגור, הוא סגור. תפתח אותי.
לא שומעים אותי. אני שומע, לא שומעים אותי. גיא, אתה שומע אותנו? כן. אנחנו לא שומעים אותך, אבל אוקיי. ג'ובה, אתם שומעים את פניני? אתה יודע לספור? 1, 2, 3. אתה רואה? אבל אנחנו לא שומעים אותו. לא. אוקיי. די-ג'י, לדי-ג'י. אירון רוג'רס רוצה לעזוב את גרינפיי. מוזר. עזוב, נו, ריאל התחילה, אמרת.